אלתרבה כתב, הרב הצדיק, הרב הקודש עם ברדיצ'ב, במכתב, איפלי ואיגדיל השם לאסויס לעיני כל העמים. מה נוגע לברדיצ'ב ורוב, הרב הצדיק, הרב הקודש, שמלמד זכוס על עם ישראל, מה נוגע לו לדעת שאיפלי ואיגדיל השם לאסויס בין העמים באורץ? תשמע, תשמע, תשמע טוב, תשמע טוב. אם משיח יגיע רק ללובביץ', זה לא משיח. אם משיח יגיע רק לחסידים, זה לא משיח. אם משיח יגיע רק לכלל ישראל, זה לא משיח. אם משיח יגיע רק לאומס האלום, זה לא משיח. אם משיח יגיע לגרגיר חול שבאפר הארץ וליתוש שנמצא במעמק האדומה, דוסיס משיח. אם משיח לא חודר בכל, זה לא משיח. מולו אורץ דיוס השם כמיים ליום רחסי. חסידס בא לעולם לא כדי להעשיר את הידיעות של המשכילים, לא כדי להרחיב אופקים של עובדי השם. חסידס בא לעולם כדי לצעוק ולהכריז ולהודיע ולחוש ולגלות שמעמית הסימוצוי נמצאו כל הנמצואים. כל הנמצואים. אם יש מקום בכדור הארץ שלא מסתדר עם השטריימל שלך, אז תזרוק את השטריימל לכבשן האש. אם לא מסתדר לך הקיצוניות שלך עם איזה נקודה שנמצאת בקצה העולם, משיח עוד לא הגיע. אתה גם לא מצפה למשיח. לצפות למשיח ויסכן אסו אוילום כולוי לעובדי כולוי שכם איכות ומדבדוס ויסן היינט. על המשיח הזה מחכים. מחכים למשיח שיעשה גילוי לקוז בדוימם. מחכים למשיח שיגלה גילוי לקוז בצימח. מחכים למשיח שיגלה גילוי לקוז בבעל החיים. מחכים למשיח שיגלה בתאילנדים. זה לישועות שחקיבינו כל היום. נשפר דן חשבון כפר קטה, חשבון בנק. סגיים בנקרוקט מדגן את זה בנק אבק. לא בשביל הבנק שלך צריך משיח, ולא בשביל הדוון שלך צריך משיח. צריך שיהיה ואויו השם למלך על כל האורץ. על כל האורץ. כן סיזוג ידן טוג ונשמיינן, ונדרי נקופ. אוי השם למלך הכל אורץ, ואם אוי השם אחד, שמו אחד. זה מה אם זה דיוויזנית חסידים, זה דגר חסידים, זה חסיד אוילם שדה ליטווה ש... או מודרנה שגם נסכים להכניס אותם לעניין. אוי השם למלך הכל אורץ, ואם אוי השם אחד, ושמו אחד. אם נוגע לך משיח בשבילך, של העניינים האישיים שלך, עשיש כמשיח. פוסט בסתה יש, בסתה מציאס, דו זוכסט, אתה מחפש פורקן אישי. פורקן אישי, משיח יבוא, לא ל... מה זה מה שאנחנו? אני לא... אתה אומר כל יום פסוק את זה זמרה? אז מה אתה מתכוון? אז מה קורה כאן? אז מה קורה כאן? אז מה קורה כאן? אוי סולה, ואולו משיעים בארציין, לישפט אסרי סור, אוי סולה שם ממלוכו, אוי השם למלך על כל האורץ, ואים אוי השם אחד ושמו אחד. כל עולנו אתה ככה מסיים, להביא גילויים לאורץ, ולמכור סכן אילום מלכו שנש. חוב נבוסר יקרו וישמחו. תשמע, אין עוד מלבד, אוי, זה לא ביתס קיסלב. יתס קיסלב זה אין עוד מלבד, אוי. אבל יתס קיסלב מקרין שאין עוד מלבד, אוי, שאני בבית עם המשפחה, שאני ברשות הרבים ביום שישי מניח עם יהודים תפילין, שאני מניח ביום שלישי עם יהודים,
שאני פוגש גוי ואני אומר לו כן, תדע, יש אלוקים. אתה צריך לדעת את זה. כשאני פוגש את עצמי אני אומר יש אלוקים. בוודאי, בוודאי, בוודאי. לא יודע אם לפני, אני לא יודע אם לפני, אולי בזכות הגוי גם אתה תיכנס בפנים, מי יודע, מי יודע בסויד חש בנירו אלילס, אפשר הניצוץ מתויו יקרב אותך גם לקדוש, הרי שאתה אוכל, אתה לא אומר, קודם הנשומה שלי תרגיש אלוקות, אחר כך הצ'ונד בשבת, אתה אוכל את הצ'ונד ואתה אומר לקובד שבס קוידש, אתה אומר הוא יעזור לי איכשהו, מי אמר לך, לא יודע, אתה יכול לדעת איך השם מגלגל את העניינים, לא יודע, לא יודע איך השם מגלגל את העניינים. מה? יבינו שי למיירו. פרק עם בייס בטילים. הכל מתחיל מהגוי אשר בתוכנו. זה הכל מתחיל שאתה מסתכל על עצמך. אני חוסיד. ארן ניתקן חוסיד. האלוקות התגלה בי. זה מתבטא גם בחוץ. יש נקודה שצריכה להתגלות. אם אתה שותף, אפשר לדבר פתוח, אפשר לדבר פתוח. אחד הטיינס שהיה על לובביץ' ועל הרבה ועד היום נשאר מזה שיריים, לא מצינו בהיסטוריה מאז, לא יודע מאז מתי, שיהודי נעמד שעות על גבי שעות ודיבר שצריכים לדבר עם אומס אוילום על שבע מיצוס בני נויח. תמיד היו לועגים, עם עצמם הם קסימו, נשאר להם דאגה מה יהיה עם בוש, מה יהיה עם רייגן, זה מה שמפריע להם להתפלל. עם עצמם שפולנגנדי, זה מה שחסר ללובביץ' שלך, יכול לדבר שעה בפברינגן, לשכנע גוי לקיים שם מיצוס. אני לא רוצה לדבר כמו שצריך לדבר, אני מתאפק. תגיד עוד לחיים, אבל אל תתאפק. כמה גסות צריך להיות כדי לומר כזה משפט? כמה צ'ונט לכובד הנפש הבא צריך לאכול כדי לומר כזה משפט גס? כמה? סירים של צ'ונט, סירים של צ'ונט. להגיד כזה משפט. מה אכפת לי? מה אכפת לי מהעולם של הקדוש ברוך? מה אכפת לי? מה זה נוגע לי? שימה עם ביזנס, שיסתדר לבד. אתה יודע מי אומר את זה? מי שלא מרגיש שותפות עם הכבון העליינה. שקט. מי שנוגע לו הכבון העליינה, מי שנוגע לו העניין, נוגע לו כל פרט. זה שאתה באיצטלה דקדושה דואג קודם לעצמך, זה לא מגיע ממקום שאתה פנימי ואתה קודם דואג לעצמך. זה נוגע בלא שנחסידה שהחוריים שלך יותר מהשיעור הרגיל, ובמילא אתה מתעצל לצאת מעצמך באיצטלה דקדושה. ואל תטיירס השרץ בכאן טיימים דוביסטה לייזי, אתה עצלן מארץ העצלנים, אתה לא מונח בעניין, אתה יכול לתאר את השרץ בכאן טיימים. זה שלא אכפת לך מיהודי שני ברחוב, זה לא שהוא אכפת לך, זה לא כי אתה עסוק בעבי דה פנימיס, כי אתה עסוק בלישון ולאכול. זה לא שאתה, ואם אתה לומד זה גם שאינה ואכילה, זה אותו גדר. זה לא מגיע שאתה חושב על העניין, אתה נמצא בעצמך, אתה במיצר, אתה בגשם, אתה יהודי מסורתי, אתה לא חי משל העניין, אתה חי במשבצת שלך, יש לך תירוצים, תירוצים עד אין סוף. זה עולם של הקדוש ברוך הוא, זה עולם שלו, אריז הפלבוס דורדון, הוא מדף עין
אנרקנן, אז ארז בלבוס, לא נוגע לי, לא נוגע, לא אכפת לי שלא יכירו אותו. אני מכיר אותו, מה אכפת לי שאחרים לא יכירו אותו? כולם ימרדו בו, אני אלמד, אני אכיר אותו. מאיפה זה מגיע? זה מגיע מנפש של הכיס? זה מגיע מזה שנוגע לך הכוונה? זה נוגע לך, שנוגע לך המציא של אני היום, פסטגענם, פסטלק סליק צינזיך, אינזיך וקדושה, אבל אינזיך, טרחס וגנדאגן החשבון, וגנדאגן החשבון, וגנבוס את זין מדיר, ווס אם ירנגיע ווס זין דקוון אל יוינה, איך לא בנה שטיקל שטקול לנגן איתן, ווס אם ירנגיע דקוון אל יוינה, זול זין ווס דרי בשטגי שפן בשפן הוול, זול זך אין קרם את זין וול, ווס זו נגיע מיר, דו שרט העיד המסורתי, ניתקין שוטף, מישהו שותף לא רגוע, לא רגוע, אז הוא לא נוסע לאוסטרליה, אתה לא צריך לנסוע לאוסטרליה, אתה לא צריך לנסוע לאוסטרליה, אבל יש מה שאתה רואה בדלדם שלך, יש מה שנוגע לך, מה אתה מתחיל עם תירוצי סרק שעוד לא סיימת עם עצמך, כביכול שאחרי תסיים עם עצמך, אתה תלך, אתה תמצא הרי תירוצים עד אינסוף, כי אתה מונח בעצמך, זה מה שנוגע לך. היה לפני כמה שנים התגלה איזה תיק של החסיד מרוסיה. תשמע, תשמע. הר, הר המייס, הר המייס, חיים. תשמע, תשמע סיפור, תשמע סיפור. תשמע סיפור. היה יהודי שהשם זיכה אותו לשבת בבית הסוהר כמה שנים. בדור הקודם חסיד שלא ישב בבית סוהר לא היה חסיד, סימן שהוא היה מתחמק, מתחמק מהכוון העליון, פחות ממסורתי. מסורתיים בדור הקודם צריכו לשבת, מי שברח גם לא היה מסורתי, הוא היה מסורתי בסתר, אז הוא הצליח להתחבות מתחת השמיכה. מי שהיה מסורתי בגולוי פעם אחת ישב בפנים, מי שהיה מסורתי עם חיות ודאג שיהיו עוד מסורתי זכה לשבת כמה שנים, מי שהיה איש חי ישב שם לאילום וויד ויושב שום עד אילום זכה. לפני כמה שנים התגלה, אני ראיתי את התיק, אני מספר משהו, צריך לזכר את השם, רב ניסן או מישהו, רב ניסן או מישהו, מישהו מהדור מוכר, שם דמות מוכרת, והוציאו את התיק שלו מהבית החקירה. מה היה כתוב הנידון? כתב אישום, הבן אדם הזה מהפכן נלחם נגד מלכוס רוסיה. מה ההוכחה? הוא נציג של הלובביץ' הרבה, שהלובביץ' הרבה הוא נציג של הקדוש ברוך הוא בעולם הזה. החסיד הזה הוא נציג, הוא נציג של הרבה, שהרבה נציג של הקדוש ברוך הוא בעולם, ולכן גוזרים עליו 10 שנות מאסר. הכתב אישום הזה זה אביזה לגן עדן האמיתי, לא, לא לגן עדן שהוא גיהנם, זה אביזה לגן עדן בעולם הזה. הוא נציג של הלובביץ' ש... זה כתוב בתיק של רוסיה ברוסית, אני ראיתי בעיניי, לא מפי השמוע. הוא נציג של הלובביץ' הרבה, שהוא נציג של הקדוש ברוך הוא בעולם, ובמילא הוא נלחם נגד מלכוס רוסיה, הוא אנטי מהפכני, לכן הוא צריך לשישב 10 שנים, 8 שנים. הכתב אישום על חב"ד שדואגים ליהודי בצ'יינה, שדואגים ליהודי בקצה העולם, שדואגים לאבדיל אלף על הבדולס, לגוי שיכיר באחדוס השם, הלעג הזה, הכלס הזה, הבושה שדברים על זה, זה הכתב זיכוי הגדול ביותר, שחסידים ולובביץ' הם שותפים ולא פועלים במפעל. אם אתה פועל במפעל, זה מה שחסר לך, תעסק עם הדברים האלו, זה מה שמפריע לך, היהודי בתל אביב, היהודי ברמת גן, היהודי שם, זה מה שמפריע לך, תסכם, תסיים עם עצמך,
כך נדבר הלאה. שותף לוקח אחריות על כל מה שבא ליד, כי הוא שותף, כי זה נוגע לו. יש מעל תראה בדרוש נפלא, שהדרוש מתחיל במילים ואויו העטופים ללובון והקשורים ליעקב. ניקוד הסדרוש, שמי שעטוף בלבוש שזה לא שלו, הוא שייך ללבן. מי שקשור הוא ליעקב. העטופים ילדו אצל לובון חלשים, אין לידה, אין פריה ורבייה. הקשורים זה ליעקב. מי שקשור, קשור עם יעקב. חסידס והרבה פועל בחסידים היום, שניקח אחריות על העניין, לא להיות צופים. תיקח אחריות. אוף דה אייגנר אינגלה, אתה לא תוותר. על רשוס הרבים שקרוב אליך תעשה הפגנות בשבת. ומה קורה עם רשוס הרבים של הקודש ברוך הוא? שם לא מעמיד תשימות, נמצאו כל הנמצואים. רק הדלת אמס שלך. תסקיסלב זה זמן שצריכים להיות שותפים, שותפים, שותפים. אייד ווס לרנט חסידס, אייד ווס דוונט, אייד ווס לרנט השיחה, אז השותף. אז השותף, שותף ומייסה בראשיס, שותף. חבר'ה לחיים, צריכים להיות שותפים, שותפים, שותפים. אבל יש מתקיים, יש לך? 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 יש
אל תתאפק, תשאל. תשאל, תשאל בחב"ד, אבל בחב"ד. תשאל בחב"ד. אל תשאל כי צריך לשאול, תשאל כי זה שאלה. תשאל דוג. יש יהודים, בוא נגיד זה אני, בסדר? יש יהודים שחב"ד אומרים, אני יהודים. ש? חב"ד הם לא יהודים. אין סיכוי. אין סיכוי שהם לא יהיו חב"ד. אין סיכוי. במקרה אבוד. יש יהודים שלא יהיו. אין דבר כזה. הם רוצים סידס, אוהבים סידס, רוצים להיות על מיך סידס, אבל אל תגדור אותם בתור כתמימים, ואל תגדור אותם בתוך 10 פסוקים. תן להם לחיות אלוקות, אבל באמת, לא בכאילו, אבל תן להם את המקום שלהם. יש כאלה, באמת, אני אומר לרב, אני יהודי כזה שלא יכול להיות חב"ד. מאיזושהי סיבה שהיא, לא משנה מה, לא יכול. במובן שהרב מתקרב. האם יש אפשרות לצאת מהפלונטר? לקחת את העניין עם כל הדבר, אבל בלי... אתה רוצה לצאת מהפלונטר, או שאתה רוצה להישאר? טוב, 1,000 פעמים, אני צאה אצל הרב ב-8 שבוע. זה לא יעזור. אני שואל אם אתה רוצה לצאת מהפלונטר, או שאתה רוצה להישאר בפלונטר. כשהרב לא יפתור לי את זה, תזרק למים, תיכנס, זרוק את עצמך, זרוק את האישה, זרוק את הילדים, כנס לבפנים. זה לא יעבוד. מישהו פעם אמר לך לזרוק את האישה והילדים? מישהו פעם אמר לך את זה? 80 שנה מישהו אמר לך את זה? מה אתה זורק כאילו משפטים שלא שמעת בחלום גם? מה אתה סתם זורק? רואי אצל השקר, ירחי קדוס. מה אתה מספר כאילו ווטים שיחשבו שמישהו פעם אמר לך מאין דה מאין דה מאין כזה דבר? מישהו אמר לך פעם לזרוק את הכובע? איך אפשר לקחת את העניין של סידס ללמוד, לקחת את הדבר? אבל עושה את הדבר באופן פנימי, כולל מה שהרב מדבר גם מבחינה חיצונית להפעיל בחוצו, אבל באופן שלא של חב"ד כמו שזה מוגדר היום. יש דבר כזה? בשאלה מוזרה, אולי יש כאלה שלא התחברו, אבל יש הרבה יהודים כאלה. אתה לא יודע מה, זה חסיד הזה לא שכן מפלטות. חיים, חיים. צודק. חיים, חיים. אני בטוח שהרבה מזדהים. היה יהודי ששאל את הרבה, תקשיב טוב, ינקל, תקשיב טוב, תקשיב טוב. שהתשובה לא תהיה מה שאתה מתכונן, אלא תקשיב לתשובה כמו שהיום נולדת. אל תהיה מוכן לתשובה ותהיה מוכן לפרחה. תהיה מוכן לשמוע לתשובה איך שהיא נאמרת. תקבל, לא תקבל, תעשה מה שאתה רוצה. בחירה לא לוקחים, בחירה לא לוקחים, בחירה לא לוקחים, תשמע טוב, אתה יכול לעמוד ליד המעיין, תנו לך מים, שימו לך סוכר, אתה תחליט להישאר עם בגדים ולא לקפוץ, בחירה לא לוקחים, בחירה לא לוקחים, אבל מה כן, תשמע טוב, תשמע טוב ואל תסלף מה שיאמרו לך, אומרים איזה בורבים, יש עדים, תקשיב טוב, תקשיב טוב. יהודי שאל את הרבה, האם זה נכון שבחב"ד אומרים שכולם צריכים להיות חב"ד? הוא שמע כזה שמוע, שחב"ד אומרים שכולם צריכים להיות חב"ד. האם זה נכון? אני אסיר תודה ליהודי הזה. שאל כזו שאלה. אל תדבר איתי דיפלומטית. תגיד לי, דבר הוא כן או לא? אל תצבח. דוגרי, אתה איש אמת, תביא עד מה שאתה רוצה, תגיד, אני כותב לך מכתב, תגיד לי מה אתה חושב, אבל עד הסוף. אתה יודע מה הרב ענה לו? תקשיב, תקשיב, אל תקשיב ותתחיל לסנן. תקשיב, תקשיב. אל תסנן, אל תוסיף, אל ת... שכתוב. רב כותב לו, ידוע מה שאלתר רב אמר, שחב"ד זה לא מפלגה. חב"ד שייכת לכלל ישראל, ופירוש הדבורים, אני לא מצטט מילה מילה, אני אומר את התוכן. מה הפירוש חב"ד? חב"ד, כמו שכותב הרמב״ם,
שכדי לעבוד את השם אדם צריך ללמוד בחוכמוסוי לידע ולויזבוינן בכוח הבינה עד שידע ויזבוינן בגדולוסוי. ואם כן, הרי זה פסק דין מפורש ברמב״ם שהדרך להגיע לאהבת השם ולהירוסוי זה להשתמש בחוכמה בין הדעת, לדעת את השם ולהתקרב עליו באב ויראה. ולזה התכוון רבינו הזוקן שאומר שחב"ד זה לא מפלגה. ואם כן, באם שואליני, אני אומר את התוכן לא מילה מילה, האם הכוונה שצריכים ללכת במנהוג חב"ד וכולי, הרי יש בעם ישראל מנהגים, כל מנהג ביסודו שבער קודש, האם הוא מתכוון שכל אחד צריך להיות חב"ד כפי שאומר רבינו הזוקן מפורש שחב"ד זה לא מפלגה לשייכת לכלל ישראל, ומיוסד על דברי הרמב״ם שהדרך להגיע לאבוס ולהירוסוי זה רק על ידי לימוד בחוכמה ובינה ודעס כמדויק בלושן הרמב״ם שמדי הגים על הלשון הזכוך מן הדעס, הרי זה הלוך המפורש ברמב״ם, וזה כן הכוונה שכולם צריכים להיות חב"ד. זה התשובה, תוכן התשובה. פירוש הדברים פשוט, עם ישראל זה 12 שבטים. 12 שבטים היו, יהיו, לא אילום ווייד. 12 שבטים. יש 10 ספירס. יש 10 ספירס. מה פה שכולם יהיו אותו דבר? הקדוש ברוך הוא גילה את רצונו דרך 10 ספירס. חוכמה בבינה ודעת וחסד וגבורה ותפארת בסקללוס. 12 שבטים. בכל שבט יש לו עניין שלו. איסוכו זה לא זבולון, זבולון זה לא דון. כמבור בחסידס באריכוס. מה כל שבט עניינו הפרטי והפנימי בעבודת השם? יודבי שחות שהשונו קשורים עם יודבי שבוטים, ולכל אחד יש את הנוגה, את המינוגים, את הדרכי החסידס שקשורים עם כל שבט ושבט בעם ישראל. אבל העניין הזה שחוכמה בין הדעת שכל אחד צריך ללמוד, להבין, להתבונן מה זה דעת, שתרגיש את הדברים ותהיה שותף לדברים, זה אין על זה מפלגתיות, זה יהודי. רגע, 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 על זה אין מפלגתיות, זה עניין שקשור עם עם ישראל. יהודי עובד את השם רישיס אבוידו ועיקור ושורש הזה אמונה ועירה בקבול הסויל, ואחר כך דורשים מכל יהודי ללמוד ולהבין עד שהעניין יהיה חלק ממנו, והמבחן שהדבר הוא חלק ממנו שהוא לא יכול להיות מאופק, שהוא חייב להגיע ליהודי שני. בשביל זה הוא לא צריך להיות במנהוג חב"ד. היה ילדה, תקשיב, היה ילדה בסוט אפריקה שהלכה למבצע נר שבס קוידש בסוט אפריקה, הייתה הולכת עם חברה שלה ביום שישי, החברה לא הגיעה, אז היא הייתה ילדה צעירה בת 10, 11, לא יודע. אז היא בכיתה בהפסקה, היא ביקשה מהמורה לבקש שאם יש איזו ילדה שמוכנה להצטרף איתה, כיוון שהחברה שלה לא הגיעה היום, אם יכולה ללכת איתה לחלק נרות בחנויות. אז ילדה שתקו, הייתה ילדה אחת שענתה, אני לא קשורה לחב"ד, זה קשור רק עם חב"ד, אני לא יכולה ללכת איתך. היא מאוד נפגעה, היא הלכה אבל היה לה קשה ללכת לבד, ילדה קטנה, והיא כתבה לרבי מכתב ממה שהיה בכיתה. המכתב הגיע לרבי בחשבון תוף שין למת חס, הרבי עבר אירוע בלב בשמחסתר על המת חס, הרבי היה בחדר יותר מחודש. הרופאים בהתחלה לא רצו לתת מכתבים כי אמרו שזה מקשה, הרבי אמר לרופאים כל יום שלא נותנים לי מכתבים זה נפריע לבריאות שלי, ומה אתם מרוויחים? הרי אני אצטרך אחר כך לעמוד בעומס של מאות שקים. אני הייתי אצל הרב 8 שנים, אני מעיד שכל יום הגיעו 3 שקים עם מכתבים, כל יום. אני זוכר 5, 6 שבת של ראש השונה שהיה 9 או 10 שקים ליד המזכירות, מתוכם היה נאמר שק של מכתבים רשמיים המזכירס, למרכז לעניין מחנה ישראל, אבל היה מתוכם תוריד 2 שקים, שקים, מי שראה שק של דבר בארצות הברית, השק בגודל כזה,
יש בשק כזה 100-150 מכתבים, כזה שק, השק הזה שק, והם שמו שקים, זה מוקצה, אז הם זרקו את זה ליד המזכירות של הרב. היה ראש השונה חמישי, שישי, שבת, היו עוד 9 או 10 שקים, ברור, אני ראיתי בעיניי. הם ביקשו מהגוי, אני זוכר, שיכניס את זה למזכירות. אז הרב אמר להם, מה תרוויחו שלא תכניסו לי, יהיה לי עומס יותר גדול. הרב לא נתן לאף אחד לפתוח את המכתבים, הוא פתח לבד כל מכתב. אז נתנו לפתוח. המכתב הזה של הילדה היה מחש ונטוף של המתחס. אני ראיתי והתפרסם המכתב תשובה. קיבלתי את מכתבך לאיחולים טובים, לרפואה שלמה, השם יקבל את התפילות שלך בתוך כלל ישראל, תוידו לוקייל, תפילה שרה במעום דולי, ואני חוזר למצבי, וכולו, הרי בכותב לה כמה מילים תודה על הברכות. מה שכתבה בנוגע למה שקרה בכיתה, פלא מה שאמרו בכיתה, והרי ואהבתו לרעך וקרומיכו, פוסוק מפורש בתירה שבקסם, פרשס קדושים, ואומר רבקיבה, שכולו הליבו דרבקיבה, שזהו כלל ולא סתם כלל לגודל בתירו. הרב הוא כותב לה, אני לא מבין, החברה שלך למדה פרשס קדושים, היא למדה פרקי אובס, כן חבד, לא חבד, כן חבד, לא חבד, ואהבתו לרעך וקרומיכו. כל הפלפולים, אם זה ריחו או לא ריחו, זה למי שלא שותף של יוצא סקיסלב. זה לאלו שבאים לגזור קופונים. לא אכפת להם מהכוונה. לא נוגע להם פירור של יהודי. נוגע להם אני ואף סיועד. לא צריך להיות לובביצ'ר כדי להתמסר לבשביל עם ישראל. לא! צריך להיות העיד. צריך להיות העיד, העיד, העיד. יהודי שחי אם ואהבתו לרעך וקרומיכו. נכון שהרב מדבר על זה כל הזמן, ועל דרבי יש קלולוס נשומס ישראל, כי הרב מרגיש את כל עם ישראל וכואב לו מעם ישראל ונוגע לו, הוא חי את זה. אז זה מה שהוא מדבר עם חסידים. אבל לא צריך שחבדיק, שחבדיק זה סמל של חבד, שהוא עוזר ליהודי שני עד מסירות נפש, זה סמל של חבד, או זה סמל של יהודי שלמד ואהבתו לרעך וקרומיכו כפשוטו. כל הפלפולים שתגיד לי בהמשך, מכיוון שלא שותפים, מכיוון שצופים בכוון עליינו, אז לא אכפת לי. אם היית שותף לא היה שאלות. חבדניק במובן שמה? שאתה צריך ללכת לפי המנהגים של חבד? לא, לא! מה פתאום? יש 12 שבועותים, כל אחד ילך בחוגי יאללה, איש במסילו עושה יאללה, גם בביאס המשיח יהיה 10 ספירס, יהיה 12 שבועותים. אבל לדאוג לכל יהודי ולאהוב כל יהודי ולחשוב על הכוון העליינו כל רגע, או על קופונים לרצות לחשוב על הכוון העליינו, וזה לא צריך להיות חבדניק, וזה צריך שיהיה נוגע לך אין מלבדו. אז במילא לא יודע מה אתה מתכוון בשאלה, עוד אף אחד לא יבקש ממך נהג במינג זה, מינג אחר. מה שמבקשים ממך, שתהיה שותף, שתהיה שותף ויהיה נוגע לך כל יהודי. אתה לא גר באוסטרליה, אתה לא גר באוסטרליה, אתה לא גר במז'יבוש, אתה גר בבני ברק, בירושלים, אתה רואה יהודים, מי שאתה רואה שיגע לך, ואם נוגע לך, תספר לו חסידס, תספר לו יידישקייט, תספר לו אלוקות, תספר לו על בעל תרבה, תספר לו על בעל שם טוב, תספר לו מה נדרש היום מאיתנו בתור יהודים, ואל תתאפק. כי אם אתה מתאפק, סימן שאתה לא בעניין. זה לא סימן שאתה לא חבדניק, סימן שאתה לא בעניין. מה לעשות? שהרב חינך, שככה צריך להיות הרגשה, כי הרב הוא אחראי על כלל ישראל, אז הוא מחדיר את זה יותר ויותר ויותר. אבל מה, שזה צריך להיות חבדניק? מה פתאום? מה פתאום? מה פתאום? אין שום דרישה, אין שום בקשה, אין שום ציפייה להיות חבדניק במובן של מנהגים או לבושים. מה פתאום? חסידות שייכת לכלל ישראל. הפוצץ הטרה והיהדות ומסירות נפש בשביל יהודי שני שייך לכל מישהו אשר בשם ישראל יחונה.
ולדאוג לתיקון העולם שגם גוי יכיר שיש אלוקים ולכן ירצה לעזור ליהודי, זה לא קשור עם חב"ד, זה קשור עם זה שציווה משה רבנו מפי הגבורה לא קופס כל בוי או אלוהים לעובדי שכם אחד. כן פסק רמב"ם בהלכות מלאכים מפורש, לא כתוב שם הגוי של הרייבן ואנה מילה בחב"ד בדרך שביעי, כתוב שזה הלוכה ברמב"ם, באותו רמב"ם שכתוב שממית הסימוצי נמצאו כל הנמצואים, כתוב ציווה משה רבנו מפי הגבורה לא קוף כל בוי או אלוהים לעובדי שכם אחד, ואי אפשר לעשות חילוקים מה שנעים לך. אתה לא יכול לקבל את הרמב״ם בקידושים ובגזילה ובזה לא. בסוד חבדניק בשביל זה. נהיה כזה חבדניק, לא חבדניק, מה שייך לחבד? תזכיסלב זה חבד? תזכיסלב לא שייך לחבד. תזכיסלב זה כלל ישראל, זה גילוי לקוס. שייך לחבד, שייך לחבד, שייך לחבד. שייך לכולנו, שכולנו צריכים לעבוד את השם בעוון ובסוגר. באמונה ובעוון ובסוגר. בסבוננוס ובחייס. זה שייך לכולם. איך תתנהג באיזה הנוגה? תתפעל בנץ או בשמונה או בתשע, תלך גרד, לא תלך גרד, זה הנוגס, זה הדרוכים. אתה משייך, אתה מרגיש, תתחבר, לא שייך, אל תתחבר. זה כבר משהו אישי. מדברים על העניין, שעיוור בך עניין, אחריות על כלל ישראל. מי שאין לו אחריות על כלל ישראל, אז הוא לא חבדניק. זה עבור, אתה נשכח חבדניק, שכאילו בבית שלו. הוא לא זה. מה לעשות שבחבד מדברים על זה? כי בחב"ד הרבי מדבר על זה, ולמה הרבי מדבר על זה? כי הוא לבד היו ואין זו לא עושה, והרבי רואה את הכבון העליין עד הסוף, הוא חי עם הקדוש ברוך הוא 100%, אז נוגע לו שהחמור לא של רב פנחס בן יאיר יכיר שאין עד מלבד, כי הוא חי עם זה. ומכיוון שאני לא שמה, לא נוגע לי לא מהחמור, לא נוגע לי רחמון נצלן מי שגר לידי מטר, כי נוגע לי עצמי. מי שנוגע לו מדבר על הכל, מדבר על כל הכבון. הטיינה שטוענים זה המחמאה הכי גדולה, לא סיימו עם עצמם. אין מה לעשות, צריכים לדאוג לכולם, כל אחד צריך לדאוג למי שידי ידו, כל אחד צריך לדאוג, תדאג ל-10 יהודים, ל-20 יהודים, כל אחד מוגבל. אתה לא יכול לדאוג לגוי בצ'יינה, אתה לא יכול לדאוג לגוי באום אל פחם, אתה יכול לדאוג ליהודי שנמצא מרחק עמך 10 דקות, זה כן. אז תדאג, תדאג, ואל תגיד אני לא יכול לדאוג לכולם אז אני אכנס מתחת השמיכה. זה מגיע ממישהו מסורתי, מסורתי דואג לגן עדן שלו, עצמאי, שותף, דואג לכוון העליין. חבר'ה לחיים, העטופים ללובן הקשורים ליעקב. מי שקשור לא מוותר על הצון החלשות, מי שעטוף מחפש רק את החזקים. לובן חיפש את החזקים, את הצון החזקים. יעקב אמר אני אקח את החלשים, את הראויים, כולם יהיו קשורים ליעקב. כי נאי ניד את נשגיין פלו, יהודי אחד לא ילך. לובן אמר רק הבריאים, הבריאים the good the cap, the good the cap, הראשים הטובים, הלומדים, הם ילכו. יעקב אמר תן לי את הראוס, את החלושס, תן לי אל תדאג, אני אעמיד מהם את בית ישראל. בסוף כולם הגיעו אליו, לא ונשאר בעיר ומוחי זרקוי. הקשורים ליעקב, אם אתה קשור לרבי, אתה קשור ללוקות, קשור לחסידס, אתה לא יכול לוותר על כלום. ואם אתה עטוף עם לבושים, זה לא שלך, אתה מחליט מה לדלל. זה לא, זה לא, זה לא. זה תשאיר לחב"ד שיתעסקו בהם. חיים לחיים, אחראיס, אחראיס, אחראיס. אל תראה במסר את נפשו בשביל שהגויים ידעו שהבעל שם טוב אמס. חייב להגיד משהו, חייב להגיד משהו. אני לא יכול להתאפק. אני לא יכול להתאפק. השם יעזור לי שאני לא אוכל להתאפק, לא יהיה לו מבואר. אמן. אמן. יש לנו הרבה דביקים, הרבה... למה? הרב הקודש רבי יצחק מרדיצ'ה כתב לאלתר רבי מכתב. הוא אמר לאלתר רבי, רבי,
אני לא מבין למה נכנסת לכל העניין. אני יודע את הכוח שלך, ויכלת הרי להעביר יד על המצח ולשרוף את כל פטרבורג. למה השפלת את עצמך שגימל קליפס התמייס יחקרו אותך וידקו אותך, יצחקו עליך, יתעללו בך? זה שאל הרב הקודש, הרב הצדי ליצחק מרדיץ', כתב לאלתר רבי, רב זלמן, סטוכי כן דוח מח מדהן טופנשטרן, יכלת להעביר יד על המצח ופרברנינג גנץ פטרבורג. אז יש מכתב מאלתר רבי, שאלתר רבי כותב לרב הצדיק ליצחק מרדיץ', למה הוא לא עשה את זה. אלתר רבי היה חסיד, קראו לו רב נוטלה, נוטלה. הוא היה חסיד שהיה חסיד, מסכיל, צדיק. אלתר רבי אמר לבני הבית שהוא נסע למאסר, שיודיעו לחסידים לא להגיע למאסר, ובפרט להגיד לרב נוטלה שלא יבוא למאסר. כשאלתר רבי השתחרר, שאלו אותו, מה היה כל כך חשוב לך שחסידים לא יגיעו לעשות הפגנות ליד המאסר, ובפרט רב נוטלה? אתם יודעים מה אלתר רבי אמר? שווה מיליארדים, שווה מיליארדים. אלתר רבי אמר, אם חסידים היו מגיעים ליד הבית המאסר בפטרבורג, הם היו שורפים את זה. אם רב נוטלה היה מגיע לבן וולטר פרברנן גנץ פטרבורג, וניחוגי וולטס דה קליפס על מוידה זין, אז אין עוד מלבדי. כשזה צריכים לשתות חווית משקה, חווית, חווית. הברדיצ'בר אמר לו, רבא, יכלת לשים יד על המצח ולשרוף את פטרבורג. אלתר רבי אמר, אם חסידים היו מגיעים, היו הופכים את המאסר. ואם רב נוטלה היה מגיע לבד, וולטר פרברנן גנץ פטרבורג, אלתר רבי מסר את נפשו שחסידים לא יגיעו, ורב נוטלה לא יגיע, והוא לא ישים יד על המצח, כדי שהקליפה תגיד, פודו בשולם נפשי. אני לא יודע אם מבינים מה שמדברים, אני לא יודע. אני לא יודע אם מבינים מה שמדברים. אחדוס השם זה לא לשבור את הקליפה. אחדוס השם זה לגרום שהקליפה תענה עומד. אחדוס השם שהקליפה תהיה שותף לקדושה. זה לא קונץ ללחום עם הנפש הבאמיס. זה לא קונץ להתעלם מנפש הבאמיס. הקונץ הוא שהנפש הבאמיס יעמוד ברשות הרבים, והוא יצעק, יהודי יקר, בוא תניח תפילין, תעשה טובה לעם ישראל, אני אוהב אותך. שהנפש הבאמיס שלי תצעק את זה לנפש הבאמיס של פלוני מפלוני. אפשר להעביר יד על המצח, לשתוק עם פטרבורג, אין הלומס וסטיירים. בתוי רואה השבוע אלתר רבי כותב שיעקב אבינו יכל לבטל את עשיו בייחודים ושמס. למה הוא שלח לו מנחה? אחה פרופונוב. אחה פרופונוב. היה נוגע ליעקב שעשיו יסכים, שעשיו ינשק אותו. יעקב השתחווה, התכופף, העיקר שעשיו ישתה נשיקה. יש טייב אל הקדוש ברוך הוא שהקליפה תכיר, תסכים, תודיע, תשתף פעולה שאין את מלבדו. ואישקו ואיפקו. יעקב אבינו יכל לצאת עם עשיו עם כמה שמס, למחוק אותו. יכל להילחם, שלח דורון, שלח דורון, עשה הצגה שלמה כדי שעשיו יתנשק איתו. כדי שעשיו יגיד,
אני מוותר לך, לא יקור ישמחו יעקב כי מישראל, אתה בעל הבית. חסידס בא לעולם לא בשביל להתעלם מהקליפה. חסידס בא לעולם כדי שהסמחמם יענה אומן, והסמחמם יהיה שותף לקדושה. תורה סמוסר התעלמה מהסמחמם, תורה סמוסר נלחמה בסמחמם. הבעל שם טוב אמר, הסמחמם יענה אומן, הם יוציאו אותי לחירוס, לא נוטלה. נוטלה לא ישרוף את פטרבורג. הם יגידו, במכתב שאלתר רבי שלח ליצחק מרדיצ'ב וכתב שלוש פעמים, איפלי ואיגדיל השם לעשויס לעיני כל העמים. הם הכירו שאין את מלבדו, לפי דרגו סומאס. לענייננו, העניין הזה להיקח את אחריות על אלומה זה, זה מי שנוגע לו העניין עד הסוף. ואם מי שאלה שואל שאלה, שאלה טיפשית, למה לא ראינו שכל הצדיקים התעסקו באופן כזה? אין שאלה כזו. שמעתם פעם מישהו ששואל, למה חופץ חיים צריך גיקוקטין, גיקוקטין לא שנורא? למה רב חיים מויזר צריך גיקוקטין דם? למה רב חיים בריסקר צריך גיקוקטין דם? יש כל נשום מהתפקיד שלה, העניין שלה, השליחות שלה, הזמן שלה. אז גיקוקטין, למה הוא לא פעל בזה? למה הוא לא פעל? סקוי לא עושה יופי באיתוי. שכל אחד את העניין שלו, מכיוון שחסיד הזה אחון אל המשיח, ומשיח בא לתקן את כל העולם וגם את החמור, לא של רב פנחס בן יאיר, אז הרב מטפל גם בזה. למה אחרים לא מטפלים בזה? כי זה לא השליחות שלהם, זה לא הגיע הזמן, לא יודע. שאלה טיפשית, למה רב חיים בריסקר צריך לקוחתין לא שנורא? צריך לקוחתין לארנן, תוסק מזה אין לשום. למה הוא צריך לקוחת? כל אחד יש לו שער של הנשום מה שצריך לעשות. אבל הנקודה הפנימית, שאם העניין נוגע לך, אז אתה כוח צריך עם יד מבורת. אתה לא מוותר על אף אחד. עוד מעט יגידו שיוטס קיסלב דיברו פה לפעול על גויים. זה היה יוטס קיסלב. יוטס קיסלב דובר כאן, תפסיק לחיות לעצמך. תחשוב על הטובה של אחרים, על השכנים שלך, על הידידים שלך, שהחבית תצא החוצה. אף אחד לא מבקש לך לנסוע לאום אל פחם. לא מבקשים לך. אבל אם יבוא איזה גוי לבית לתקן את המזגן, אז תדבר איתו אחדס השם. בקייל, רעש, גודל. ואפשר לא אמר שהמזגן ישבר כדי שתספר לו אחדס השם. ואם לא, המזגן ישבר פעם שנייה ושלישית. עד שהשם יעזור לך ותבין שאתה לובביץ' שם. ונוגע לך לא רק כלל ישראל, נוגע לך גם הגוי שהגיע הביתה. למה המזגן ישבר? כדי שהגוי הזה ישמע אחדוס השם. לא מסתדר לך? לא מסתדר לך? תפסיק, תפסיק לאכול קוגל. פחות, פחות מגושם. תסתכל על העולם יותר רחב. תסתכל על סאקן אוילום. תכוון בעולנו, תכוון בעולנו, או שתפסיק להגיד עולנו, אחד מהשתיים. אי אפשר להגיד עולנו ולעשות להיפך. כל אלים קורו שקורא איסו, סאקן אילום, חוב נמוסר איקרו ושמחו, לאפני זה לא כל איש האורש, כאילו היינו כל איש לסייבי, חוזיך הכל ברך, מזוקת עולנו מתעזת דוויקס, ארזוקת, הוא אומר בעזרת השם שאני לא אפגוש שום גוי, ולא אפגוש שום אף אחד, אני אפגוש את עצמי, את משפחתי, ועוד כמה חברים מהכוילן. בעולנו הוא אמר בדוויקס, אנחנו כוילן משתחלים, גיבל, נשאר חצוזוגנו. הוא רוצה שכל העולם יצא כנד מלבדו. זה ברנדם פייר. עולנו, דריי מולטוג, ימקי פה בנעילה, מוסף, זוקת עלינו. זוקום את הפועל ממש, מה, מה חשבת שהתכוונתי? זה רק, אני אוהב את הניגון שלו, אנחנו כוילן. העולנו לא התכוונתי, זה לא היה... באמת, אני מתכוון שבאמת
שותף לאלתר רבי, שותף, איף לי והגדיל השם לעשות באורץ, נוגע חמור, לא של רב פנחס בן יואיר. ובהתוועדות אפשר להגיד שבינינו יש הרבה חמורים, וכל אחד מאיתנו קצת חמור, ולא של רב פנחס בן יואיר. ינק למס, אני מדבר בעדינות כי אני לא רוצה לפגוע, אבל אנחנו גם קצת חמורים, ולא של רב פנחס בן יואיר, לא. כתוב בזויר שחמויר שטייבס חוכו מויר ורב רבונון, וזה חמויר, מה לעשות? מי שלא מכיר חסידס יכול ללמוד את כל השס ולהיות חמור בעידו. חוכו מויר ורב רבונון, מה זה חמור? מונח בחומרס, הוא מונח בעצמו, עוד לא גילה שאין את מלבד. הוא לא מבין שהכוון העליון הזה גם בקושי. לא מסתדר לך. לא מסתדר, לא מסתדר. אני דואג לעצמי לחוק שלי. הכל מתחיל, זה שיכול להיות מצב שאי אפשר להתאחד שני חוגים בעם ישראל, ששניהם יראים ושלמים, זה נוגע מזה שלא אכפת מהגוי. אתה שומע, ינקל? אני מדבר בעברית צחה. בעברית צחה הכי פשוט. אם היה מעמית הסימות שנמצאו כל הנמצואים, ואין את מלבד הוא מאיר, אז החמור של לא של רב פנחס בן יואיר זה גם חלק מהכוונה. והגוי שבא לתקן את המזגן הוא גם חלק מהכוונה. ולך אז כמו וכמו להבדיל מיליוני אבדולס, היהודי שהולך עם קנייץ' בלי גרטל ולא לומד חסידס, הוא חלק לכם ממעל ממש כמוך בדיוק, ואתה יכול להתאחד איתו עד הסוף למרות שיש דברים שהוא לא סובר כמוך. אבל אם הכוון העליין לא נוגעת לעולם הזה הוא שלי והקדוש ברוך הוא שלי והחמור זה לא שלי, אז גם היהודי שלידי הוא גם לא שלי, ואני יכול להגיד אני של הקדוש ברוך הוא והוא מחוץ לתחום. זה רק שאלה עד מי אתה מוציא מחוץ לתחום. או שאתה חי שהכל שלו במייל יהודי שני הוא בטח שלו, או שאתה אומר רק אני שלו, כי אני למדון ואני מאסקיל ואני עובד ואני חסיד שריד ואני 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 הגאי בן חסיד שריד, או שכל יהודי זה משהו ואני צריך להדגיע אליו, לרומם אותו, להגביע אותו, לבאר לו, בסדר? אתה חושב שאתה יכול לתת לו עוד משהו? תיתן לו, תן לו, תן לו, בסדר גמור, תן לו באהבה, תן לו באהבה. הוא הרי גם רוצה, הוא לא יודע, הוא לא מבין, הוא לא למד, אבל הוא גם רוצה. אתה יכול למצוא את נקודת האחדות. זה שאין נקודת אחדות, כי לא מונח אין עוד מלבדוי, שהוא לבד היו ומעמית הסימות שנמצאו כל הנמצואים. אז אם אלא יהודי השני, הוא מסתיר על אחדות השם. לא יכול להתאחד איתו. אי הוא כמוך, הוא שם יותר הוא מצווה. היום יוצקיס, זה צריך לדבר רק טוב. רק דברים טובים. חבר לחיים, הוא לבד היו, מי ששותף בשמחה של אלתר רבי לא יכול להתאפק, לא יכול להתאפק כשהוא רואה יהודי עם קנייץ', לא יכול להתאפק כשהוא יודע או עם שטריימל, ולא יכול להתאפק כשהוא רואה יהודי עם הגילים. והוא גם לא יכול להתאפק לאבדיל אלף אבדולס שמגיע גוי לתקן את המסגן. הוא מתאפק, הוא לא נוסע לאום אלפחם, זה הוא מצליח עדיין להתאפק. אבל הגוי שהגיע לתקן את המזגן, הוא מספר לו אחדוס השם. ואם לא, אז המזגן יתקלקל עוד אלף פעמים. אני מברך אותו בברכת חסידים, שהמזגן לא יתקלקל, אבל שיתקלקל הנפש הבאמי שלו תקלקל. שהוא יבין שהגוי הגיע לא לתקן את המזגן. הגוי הגיע לשמוע שהוא לבד היו ואין זה לא עושה. לא מסתדר לך. לא מסתדר לך שמעמית תשימות שנמצאו כל הנמצואים. לא יסתדר לך. לא מסתדר לך שבנוער רואה לו כל הגויים. נפרד. אתה לא היית, לא בנקודה. אתה לא שותף לכוונה. אתה לא שותף לכוונה. אתה עוזר. אתה חבר, חבר מובחר. חיים לחיים. ינקל. אני מדבר, אני מדבר לי. מוישה, אתה שואל שאלות, בסדר.
בליל הסדר נותנים לך מקום. אני לא יכול להגיד שהשאלה מטרידה אותך, אני לא יכול להגיד שהשאלה מפריעה לך. אתה שואל כי אתה שואל, אז איך אומרים, לא אופיס דייטוי. בסדר, צריך לענות. צריך לענות גם לסתם אקשנה מאורץ, גם צריך לענות. תסכיס לב, הכל פתוח, כל השערים, אפשר לשאול הכל, אפשר לבקש הכל, הכל פתוח. הכל פתוח, הכל פתוח, אין הגבלות, תשאל מה שאתה רוצה. תשמע, סיפור, סיפור, סיפור. פעם באה חסיד לצמח צדק, הוא אמר לצמח צדק, רבי, אין לי חשק ללמוד, מה לעשות? אז הצמח צדק אמר לו, אני מקנה בך שאין לך חשק ללמוד. מה אני אעשה שלי נבח יש חשק? אוי דוביסטא ינה מייסה. אתה שואל, כן, לא, לא, כן. אתה בא בטענה, למי אתה בא בטענה שלא נוגע לך? אתה שואל, למה לא נוגע לי? אתה שואל אותי למה לא נוגע לך? את מי אתה צריך לשאול את השאלה? אותי אתה צריך לשאול את השאלה? אתה צריך לשאול את עצמך. שואל אותי למה לא נוגע לך? תשאל את עצמך למה לא נוגע לך? למה שאתה לומד דבור תחסיד, זה לא מאיר אצלך, זה לא בוער אצלך. מה אתה שואל אותי תשובות? אתה שואל אותי תשובות על זה שאתה לא מסתדר עם הנפש הבא משלך? עצמך צדק אמר, לא יודע מה אתה רוצה, אין לי תשובה אליך. אני כן רוצה ללמוד. אתה לא רוצה ללמוד, תתמודד עם זה. תעבור, תעשה איסקאפיה. אתה שואל, רגע, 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 סבלנות. אתה שואל, מה לעשות? אם אדם לומד חסידס ונזכר שכל יהודי הוא חלק הלקם ממעל ממש, השם זיכה אותו שהוא יכול לעזור לעוד יהודי, אז מה אתה שואל, למה לא נוגע לי? למה לא נוגע לך? כי אתה אוכל ושותה ויושן בשמחה רבה ובעצומה. לכן זה לא נוגע לך. ווס פרקסטה השיילה. אתה לא צריך לעשות את זה שיילס חלום. יש תשובה פשוטה. לא נוגע לך, ודוליקסטינזיך. ויטוטמן. נאמרו פונזיך הביזלו. תוריד כמה קילו של מציז של עצמכו. יהיה אכפת לך יהודי שני. מה אתה שואל שאלה? מה אתה מעמיד את עצמך בורבים? שכולם ירגישו שאתה לא בסדר? אז למי אתה צריך לשאול את השאלה? אז זו שאלה באסכולה? שאלה בנוגע לך ביניהם וכל מיני עצמך. למה אני לא את חסידס? למה אני אומר עולנו לשבח כל יום ג' פעמים? אני לא חושב על מה שאני אומר. למה העניין לא נוגע לי? למה העניין לא נוגע לי? מכיוון שאני לא מתעסק עם עצמי. מה הפרוש לא מתעסק עם עצמי? אני לא את חסידס עלי בדנפשי. אחד, שתיים, שתיים, והוא העיקר, והוא העיקר, והוא העיקר. אתה רוצה שיפגע בך הדברים? אתה רוצה שאתה תתעורר לעניין? העיצה היחידה זה לאסור ליהודי שני. אין עיצה אחרת. שאתה לבד תתעורר עם כל האכילה ושתייה והשינה שלך, שאתה תתעורר מהמקום של תענוג אלו, מה זה באיפנה מוטר, שאתה משם תרצה ותיבר לדאוג למישהו שני, צריך על זה או סחוס אובס או איזו תפילה מיוחדת, או להפסיק להיות מעונג באלום הזה. העץ היחידה שיכול להוציא אותך מהברוך הזה, בזכות שתעזור ליהודי שני, גם שעדיין אתה לא מרגיש את כל העניין, בזכות שתוציא אותו מהמיצר הטכני, השם יוציא אותך מהמצר הנפשי. הרבה מתלוננים ואומרים שפעם בחב"ד דרשו אבי דה פנימיס, היום לא דורשים את זה. מי שאומר את זה הוא טיפש, מטופש, מארץ הטיפשים, שבטיפשים. דורשים היום הרבה יותר מפעם. דורשים היום להתמסר לחלוטין. שים את עצמך לצד
תתמסר ליהודי שני, כי זה חלק ליקר ממעל ממש. ואם השם זיכה אותך לדעת מתפילין, שבס, גמורה ומשנה, חסידס, תן ליהודי שני שהנשמה שלו מחכה לזה. הלס יודר ביי, הלס נישדר ביי, זה ברנט הפייר, זה ברנט הפייר, מה אתה נכנס לחשבונות? איכלת יו, איכלת נישט. השני צועק ממעמקי ליבוי בכל עד אלו ישתמה. אלף מיראויס, אלף מיראויס יברנאיד, אז אי וידיר. דרי בשטרוורד פרמיר, ניש פרדיר, דו ביסטה שיינרי, דו אס שון שבס, דו אס קוגל. איך אס ניצ'אפס, ניש קוגל, ניש שון, ניש פיש, ונחגן שינשול. מבר תופמיר, עליך לא מחכים, דו ביסטה צדי גומו. אתה אוכל שני סוגי דגים, שמונה סוגי סלטים, כל הייחודים אתה עושה. אבל אני אפילו את הייחוד המילו גם לא עושה. תעזור לי. אתה רוצה אתה לצאת מהברוך שלך? אלף הרויס הצווי תרי, דרי פשטיר דיר אלף. ממון טיין שטר כבדה. היום זה זמן שצריכים לחשוב על השני. זה לא שייך ללובביץ'. זה שייך לזה שזה ברנט הפייר, וזה מה שמבקשים מלמיילו, וזה שהרבא דורש את זה, כי מלמיילו מבקשים את זה מכלל ישראל. ומי שלא מונח אצלו העניין הזה, זה מכיוון שהוא אכל סירים של צ'ונט לא רק בשבת, אלא גם בליל שישי ובליל רביעי ובליל שלישי. אז לא מונח אצלו שאם הרבא מתחנן על זה, אז יגיד לו לקוס. למה הרבי מדבר על זה? אני לא יודע מה הרבי מדבר. לי ברור, כמה שאני נחות, ברור לי שאם הרבי מתחנן, זה מכיוון שהתחננו מלמיילו, שככה לעזור לעם ישראל. כי הרבי לא מדבר יוזמות אישיות, הוא מדבר מה שמלמעלה בוער, הוא מתחנן ומבקש על העניין. ומי שלא מונח לו שזה הבקשה של הרבי, שיפסיק לאכול צ'ונט, שיפסיק לאכול מאכול לססורס, אז השם יעזור לו שהוא ירגיש את זה גם. אם אתה לא מרגיש את זה, שאם הרבי מתחנן, אז זה מגיע מבקשה מלמעלה. מה סתם הרבי מוסר את הנפש על זה? רטה ונעית, רטה ונעית בקצה העולם. דוסי דשליחס, מה זה נוגע לך? לא מבקשים תיסע לאוסטרליה. מבקשים שתחשוב על יהודי שני בשכונה שלך, ברחוב שלך, בבלוק שלך, במרחק של 5 דקות. לא יכול להיות שהמעיין אצלך מלא ואתה מאופק. ומי ששואל אותי למה יש כאלו רבונים וגדולים שמאופקים, צריך לשאול אותם, לא אותי. לא אותי, צריך לשאול אותם. יש לי תשובה, אבל זה לא מתאים לי לתסכיס לב. צריך לשאול אותם, אתה שואל אותי. שואל אותי למה הם מאופקים? לא יודע, לא יודע, לא יודע. לפני שאתה אומר, תחשוב טוב. תחשוב טוב לפני שאתה אומר. אתה יכול להגיד, אבל תחשוב טוב. אם אתה רוצה לדבר עליי, אתה יכול. אתה מדבר על הרב, תחשוב פעמיים לפני שאתה אומר. מה שאתה אומר, תחשוב פעמיים. תזכור שמדברים על קודש קודשים. תחשוב טוב מה שאתה אומר. תגיד, אבל תחשוב. אז הוא רצה, אתה בזור פנוך היום. אם דיזו, אתה ספגעי פי מפקר. אז דיסט, אתה מנמד ראי, דיסט, זם בדי אחת איזה שם. יו, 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 יו. אבל עשית, כן, הרנגי, מניינם יי, דאיני ואחת איזה שם. אבל זה לא יחד בדי. אבל זה לא יחד בדי. אבל זה לא יחד בדי. אבל אפס לה. אני עונה לך שני תשובות. דבר ראשון, מי מפריע לך שהאחדוס השם יחדור בך כמו שצריך, מלבד מה שאתה עומד, מלבד מה שאתה עומד ולא מוכן להיכנס לזה? מי מפריע לך שזה ייכנס אצלך? מי מפריע לך? אני מפריע לך? יש איזה רב שאומר לך לא תיכנס לזה? אתה מפריע לעצמך, ואחר כך אתה בא בטיינס? תיכנס! א', שתיים, מה שכן מונח אצלך? יש דברים שמונחים אצלך? או שאתה תייר, תייר ביידישקייט? אתה חי בבני ברק כמו באוסטרליה? או שמשהו מכל האווירה של בני ברק נכנס לך על קולפונים במקיף? זה שאתה לא חי עם זה,
כמו אחד שחי. אתה לכל הפורס תן לו את זה, תן לו את זה, תן לו את את הירקות שאתה אוכל, את הלחם עם החמאה מרגרינה שאתה אוכל, תתן לו. יש משהו שכן נותן לך חייס. אם לא היה לך חייס בזה, היית עוזב את בני ברק, הולך לתל אביב. אתה חי בבני ברק כי משהו כן מדבר עליך, משהו מדבר עליך. תמכור את זה. איך אתה מתאפק על מה שכן מדבר עליך? אתה אומר שלא מדבר עליך. יזרוק גוף הקשה, קריך הרעין אין מקווה, קריך שפרינג הרעין אין מקווה, קומסטינטיינה. איך ומה? שפרינג הרעין אין וסר הרעין. גי הרעין, תתכנס ותמכור הלאה. אתה אומר, ומה לעשות, מה לעשות? למי אתה בא בטיינה? למי אתה בא בטיינה? לעצמך. אתה שואל בו רבים, למה אתה לא בסדר? אני לא יודע. תדרוש מעצמך להיכנס את זה כמו שצריך. מה אני יכול להגיד לך? יכול להכריח אותך לקפוץ למקווה? הוא אומר שצריך קודם ללמוד ואחרי זה להעביר. לא להעביר ואחרי זה ללמוד. קודם לטפל בעצמך ואחרי זה להעביר. אתה לא תגמור לטפל עם עצמך לא עד גיל 120, עד גיל 280. והדרך היחידה לטפל בעצמך זה בזכות שתעזור ליהודי שני, אז אתה תטפל גם בעצמך. ואין דרך אחרת, ואין דרך אחרת, ואין דרך אחרת. אם אין מה למכור, אז תבוא ללמוד עוד ליקוד סיכס, ועוד שיחה, ועוד פרק טני, עד שיהיה לך מה למכור. שואלים שאלות ואין לי מה למכור, תקנה סחורה ותמכור. ואם אין לי מה למכור, ואין לי מה למכור, אין לי מה למכור, בגשמי שאין לך משהו, מה אתה עושה? אתה תחפש איזה קונצים, תקנה סחורה ותמכור. תקנה, תחיה ותמכור, להעניק לך, להעניק לך במתנות, אין מתנות, אין מתנות, מתנות. מה שאתה שואל, שואל לשואל, חיים לחיים. תשמע, היות ו... היות והיום יוצא סקיס להם, צריך לדבר פתוח. יאנגל, תשמע. איך קוראים לך? שמוליק. שמוליק! שמוליק! תשמע. הר. שמוליק שואל, באסכולה, בפילוסופיה, הוא מבין את העניין. הוא מבין שחסיד זה אמס ולוקו זה אמס, ואם זה אמס זה צריך לפרוץ החוצה. בכל המצוות. איך? בכל המצוות, לא רק בקשר לאחרים. בכל המצוות. לא בקשר להפיץ את זה ליהודים ולגויים. אלא? בן אדם שהוא עצמו לומד את כל הענייני חב"ד, מצוות, תניא, יודע הכל בעל פה, נבחן אותו. איך זה מביא אותו לדרך חיים? לפי אותה חסידות. תשמע, שמוליק, שמוליק, אני מודה לך על השאלה, שאלה במקום, שאלה של פלויני בפלויני, היה שאלה מיופיץ. אתה שואל שאלה לעניין. תשמע. חיים. שמוליק, אתה לומד חסידות. משתדל. אתה לומד ליקוט סיכס? מה? אם אתה רוצה שמה שאתה לומד בחסידות ואתה צריך להמשיך ללמוד חסידות ביתר שאת,
כותתר, תרוער, תניה, כל מה שלומדים. אם אתה רוצה שאותם עניינים יחדרו בחיי היום יום, בשיחות של הרבה, ובפרט בחלקים הראשונים, א', ב', ג', ד', וכן בשאר החלקים, אבל בפרט בשיחות האלו, הרבי מתרגם את אותם עניינים לחיי היום יום עם עיצות פרקטיות מעשיות ליום יום. ואם איש על השואל, מה הפירוש בזה? פירוש פשוט. בזמן אלתר רבי היצרור בליוזני, שמוליק, אתה לא מקשיב. אתה לא מקשיב. בזמן אלתר רבי היצרור בליוזני היה על אבי כמים ולא אבי כריש פייש. זה היה בעיה. ואלתר רבי התמודד עם הבעיה, איך להביך סידים לאבי כריש פייש. ולא הסתפקו באבי כמים. הדמור האמצעי התמודד עם זה שחסידים מדברים חסידות, אבל לא בפשוט הרבים בכל רעש גודל. כל רבי בזמנו התמודד עם הלומס וסטרים שהיו באותו זמן להביא את האור הפנימי. ובאוי מקיוסר, תקשיב, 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 שים לב. חסידס בא להביא שהלומס והסטרים יהיו שותפים בעבודת השם. בזמן אלתר רבי היו צריכים לשתף את המחלקס בקדושה בין קירבס אלוהיקים לי טויב וקירבס אלוהיקים טויב. אלתר רבי נלחם עם זה בדרושים. דו זוכס פוס אלוקוס גידיר, או שאתה מחפש מה אלוקוס טוב. זה היה יצרור אז. כל דור היה יצרור של אותו זמן. בדור שלנו יש את היצרור של הדור שלנו. זה המתנות שהשם נתן. ולדעת איך להתמודד, לשתף, להגביע את הנפש הבאמיס, שנמצאת בציור של היום, צריכים לשום ממוילה מאצילס שמבינה את המאורעות שקורים היום. כי ההתמודדות היום זה לא אבי כריש פייש ואבי כמים. ההתמודדות היום שונה לחלוטין. בשיחות של הרבה את אותם תכנים שיש בחסידות, בשפה פנימית, חסידית, עמוקה, שנדרש מאיתנו ללמוד את זה בפנים. ההתלבשות של הדברים בפועל ממש, והתרגילים, והחלק המעשי, איך להוריד את הדברים לפועל ממש, יש בשיחות של הרבי, בדור שלנו, לפי המצב שלנו. וכמו שהתניה לא שייך לחסיד לחבד, ככה ליקוט הסיכס לא שייך לחסיד לחבד. וכמו שהמנהגים שכל עידה צריכים להתנהג באותם מנהגים ולא לזוז מזה, כי זה רוץ נשם, ויחד עם זה ללמוד את אותם תכנים רוחניים אלוקיים שהשם נותן דרך צדיק שהוא צריך להביא חיות ואלוקות לנשומת ישראל, אז הלימוד באותם דברים נותן לך את הכלים ואת התרגילים, כי חב"ד זה לפני חגס, חגס זה לפני נעים, ואין מה לעשות, אי אפשר שאני אהיה לפני חגס, ככה שהם סידר את העניין. אז אני מסביר לך, כי בסדר הספירס חב"ד זה לפני חגס, חגס לפני נעים. אתה רוצה להפוך את הספירס, תיגש למעלה, תשנה את הסדר עד שלא פגשת את מישהו. יותר קל לאכול קוגלו, יותר קל לשכב ולשבת על הים. אני אמד חזות יותר קלות יותר, זה יותר יפעל.
בינתיים אני רואה שמה שלמדת לא גרם לך לצאת לרשוס הרבים ולצעוק אין מלבד זה. זה גרם לך לאכול עוד קוגל ועוד שונט. אני ברוח הקדש. מאיפה אני יודע? צריך לספר לו את כל הסודות. מאיפה אני יודע? אתה רוצה ככה בו רבים? אספר לך את כל הדברים? עכשיו ביוטיס קיסטר? אתה רוצה, נעשה את זה. ואני אומר לך שאתה לא פעלת בחוצו, בלי שום סופק. למה? לא יצאת ממקום הנוחות שלך. עשית מה שנעים לך. אוקיי. אם שוגיסי אשר לך פה בעדי. זה. אנחנו נשאר חברים. נשאר חברים. בלי להמשיך את הדי, בלי להמשיך את הנושא. חיים. חיים. שהעניין נוגע אז פועלים ועושים. אדם שואל למה ככה ולא אחרת? יש לו דרכים אחרות להסתדר. שואל למה ככה ולא אחרת? יש לך דרכים אחרות להסתדר עם הכבון העליונה ולפעול ברשות הרבים? תעשה, תעשה, תעשה. מי מפריע לך, אדרב, תעשה. אם אני יכול לפעול, לפעול לפגעת? תפעול עם אך שהעיקר תפעול. העיקר תפעול. והעיקר אל תהיה מדומיין. העיקר לא להיות מדומיינים. מדומיין זה, ביידיש אומרים, אין רדיניש איז ארג אפונה לקרנקן. כל המחלות אפשר לפתור, אבל דמיון אי אפשר לפתור. אדם חי בדמיון ובדמיון. צריך להיות אמיתי עם עצמך. אם אתה מרגיש שאתה עושה ופועל, תמשיך בחיל, אל חיל ביתר זאת וביתר עוז. בתור עיצה אישית, לימוד החסידות, לימוד התניה, לימוד הליקוט הסיכס, יעזרו לך שמה שאתה פועל בהצלחה עם החברים בישיבה ועם מי שאתה פועל, זה ייתן לך כוחות לאין ארוך לפעול בשמחה, באהבה, באופן הרבה יותר רחב. זה אני יכול להבטיח לך. מה שאתה עושה זה מבורך, זה מצוין, תמשיך בזה. אבל מה שאתה עושה יכול לקבל כוחות אחרים והרגשה אחרת ואופן הרבה יותר פנימי. אתה לא צריך להיות בשביל זה חבדיק בשם המושנה. אתה צריך להיות מה שאתה, מה שאתה. אבל יש מה שהשם נתן, מה שהשם נתן ופועל. עוד לא ראיתי יהודי שלמד מיימר חסידס או ליקוט הסיכס שלא השתנה מן הקוצה לקוצה. אני עוד לא נפגשתי. אז הכל דיק, אז איפה ההבדל בין הדיק של החסידס למצב שכנגד? יכול להיות שהקדוש ברוך הוא מביא אותנו למצב שאין פתרון? תענה לי כן או לא? יכול להיות שהשם מביא אותנו למצב שאין פתרון? לא. טוב. תשמע, שאדם רעב ואדם מצוברח, המצב הוא דיקט. נותנים לו לאכול חתיכת עוגה, הוא לא נהנה, צריך לתת לו עוגה שנייה. סוג עוגה שונה. לא יכול להיות שעוגה של דבש ועוגה עם קצפת, עוגה עם שוקולד לא ישכנע אותו. רק אם חס ושלום הוא באמת בסמה שהוא חולה מסוכן. אדם נורמלי שנתת לו עוגה עם דבש ועוגה כזו, זה בסוף נקלט אצלו. לא, לא קבול הסויל, לא קבול הסויל. לא צריך קבול, לא צריך קבול הסויל שעוגה עם קצפת תשכנע אותך שזה טעים. עוד לא ראיתי קבול הסויל שיש עוגה עם קצפת, כולם מלקיקים את הגלידה בענה מרובה. לא ראיתי שזה. אז אולי הגלידה הזאת עם טוטים, אתה צריך גלידה עם דובדבנים. בסדר, תלמד עוד שיחה, לא יודע. אבל יש לך עיצה אחרת? להגיד שהקדוש ברוך הוא הביא אותך למצב שאין עיצה, אין דבר כזה. יש לך דבודבדנים אחרים?
תשתמש בהם. עד רבה. הדובדבנים שאני מכיר, זה מה שאני יכול להגיד. אני לא יכול למכור דובדבנים שאני לא מכיר. זה בא מזה שישנת פחות שעות ואכלת, לא אכלת כמה ימים. זה לא מגיע מזה שלמדת חסידות. זה מגיע מזה שפשוט, איך אומרים, זלזלת בסדר המסודר של אכילה ושתייה באופן תקין. אל תתלה זה בזה שאתה לומד חסידות. תתלה זה בזה שפשוט ישנת פחות, הלכת לישון מאוחר, קמת מדי מוקדם, אכלת בלילה, לא נרדמת טוב, ישנת על צד שמאל. זה פשוט, חסידות לא עוזרת למי שחומרים, אוכל באחד בלילה סעודות, הלך לישון בשלוש וקם בחמש. אי אפשר לעזור. אם למישהו אין רגל, אי אפשר להצמיח לו רגל בחסידות. אם יש לו רגליים, צריך לגרום שיהיה זרימת דם, הוא מוכן להיות ממושמע להוראות, אז זה עובד. אבל אם הוא מצוברח, כי פשוט, איך אומרים, הוא הלך לישון בשתיים, וקם בארבע, ובאמצע הלילה עוד שתה קפה, אז יש בלילה, השיחה לא עוזרת לו בבוקר, פשוט כי, איך אומרים, כי הוא לא עובד באופן תקין. צריך איכשהו להתעבוד באופן תקין. זה לא... אם אדם נורמלי ומתנהג בצורה נורמלית, לא יכול להיות שזה לא יעזור. יכול להיות שסתם יש לו כאב ראש, יש לו חום, יש לו וירוס, בסדר. יש לו משהו צדדי שמטריד אותו, בסדר. מדברים כרגע, לא מדברים על היועץ מן הכלל. יש כלל ויש חוץ מן הכלל, בסדר. יכול להיות שיש יועץ מן הכלל בעקבות סיבות צדדיות, בסדר, יכול להיות. אתה שואל, מה העיצה הרגילה? מה העיצה הברורה והבהירה? זה העיצה. פרשת השבוע כתוב שמשיח בא מבני פרץ. פרץ, מה פורץ, אתה הולך או פורץ? חוסית שלא פורץ, הוא לא משבט יהודה. הוא לא מגלה את משיח בעולם. הוא זורח לאט לאט. משיח זה מבני פרץ. יומינוס מויל תפרויצי, זה השם תאריצי על יד איש בן פרצי. אם העניין נוגע, אז פורצים. אם העניין לא נוגע, אז אפשר להיות מאופקים. אם סביל צריך נשרד מתעצבי תניד, עבור תחסידס, הבעיה אצלך. מי שישתתף בשמחה שלי, מי שירגיש שותף, להרגיש שותף ביידישקייט, זה על די לימוד תחסידס. זה עצמו מוציא אותו מהמיצר מן הגשם, מן הגהנם. מי ששותף, אין לו מיצרים. את המיצרים הוא שולח לשותף, שהוא יטפל בזה. חבר'ה לחיים, תזכיס לב, היום צריכים להתגייס, להיות שותפים. החבית צריכה להישפך על גדותיה. אי אפשר להיות מאופקים. אי אפשר, אי אפשר, אי אפשר, אי אפשר. צריך לפרוץ בעין טובה, בדרכי נויים, בשמחה, צריך לפרוץ. להיות מלא בשמן, קודשי משכתיב, להישאר מאופקים, זה דובו ויפוחי. זה לא יכול להיות. חיים לחיים. הללו, הללו, הללו,
את הבעיה. זה לא יחליף לי את העבר הפגוע שלי לעבר יותר טוב. זה לא ישנה את המציאות. זה ייתן לי כוח לשרוד. זה ייתן לי כוח לשמח למציאות. בן אביבה. למעלה בדרך הטבע. אתה לא יודע על פי טבע, אתה לא רופא, אתה לא דוקטור, אפילו אתה לא אחות. אתה בקושי יודע, יודע וכולו. אז זהו, פי טבע. הגן זה מבין על פי טבע. הוא מחליט לי כבר על פי טבע. שם אלוהיקים קטן עליו. מאיפה אתה מחליט? מה אתה? מה לבוס? על פי טבע. טייל בעולמות עליונים. על פי טבע זה לא זה. תפסיק. והטבע זה בעולמות עליונים? אני לא יודע. הוא מחליט על פי טבע, לא על פי טבע. מה אכפת לך שיהיה על פי טבע? אתה מחליט על פי טבע, לא על פי טבע. תעזוב. תן לקדוש ברוך הוא את העולם שמתחשק לו. שמעתי פעם מרב שולם, רב שולם פזרל. התוועדו בסנסנטי בחורים. רב שולם, רב זלי קצמן, אז רב שולם, תפסיק לשים לי מיקרופונים. אמר ככה, על פי דרך הטבע, אתה אמרת, זה אמר, היו אז בתוף שינטזבוב, ב-770, בחורים למדו מאוד טוב, ובארץ ישראל היה מה שנקרא מבצע סיני.
כבשו. למה? מבצע סיני היה טוב שניות זין. מבלבלים בו מוח אתם. מבצע סיני היה טוב שניות זין. שהרבא אמר את המים רבי. לא, אתה נולדת בשנה מאוחרת. ספר לי מתי אני נולדתי. אתה מספר, אתה עוד לא היית פה בכלל. אתה אומר לי מתי היה מבצע סיני. מבצע סיני היה בטוב שניות זין. כי הרבא אמר את מים רבים בטוב שניות זין. מים רבים. מבצע סיני נשתל של מים רבים שהרבא אמר. אתה לא יודע איפה שאתה מפתעת. זה דבר נפלא מה שאתה אומר. זה המציאות. מים רבים היה שם בסמבורכים, כיסלב טוב שניות זין. 1956. סוף 56. סוף 56 זה טוב שניות זין. זה לא יכול להיות בכלל. זה יכול להיות. סוף 56. בסוף. טוב. סוף 56. מים רבים יוד זין. ויוכלה בזהב וכנס ישרון. כל המים הרבה כתב בכתב יען. טוב שניות זין. אז הבחורים, בסרנסנטי, דיברו ביניהם על מה יהיה בארץ ישראל, מה יהיה. ישוב דיברו ביניהם, תחשוב, בחורים בסרנסנטי, מדברים. ניהלו את העולם. כן, נהלים את העולם. מה יהיה בארץ ישראל עם הערבים וזה? מה יהיה בארץ ישראל? אז זה לקצמן אמר, יכול להיות בשני אופנים. או בדרך ניסיס, או על פי דרך הטבע. אז הוא אומר, בדרך ניסית, זה שהערבים יעשו שלום. זאת אומרת, יפול להם בראש כל מיני מחשבות. זה ממש נס, שהם ירצו לעשות שלום עם היהודים. זה דרך ניסית. ובדרך טבעית, שמשיח יבוא. קודם אתה מזכיר. זה דרך הטבעית. אתה מזכיר עם מיג'ה שפרינגר. למה זה מצחיק? זה לא מצחיק. זה מאוד לעניין. שמראה לנו עד כמה אנחנו לא לעניין. אתה צוחק בעצמך. זוג. איש שפרינגר אמר. דף דוח מחם בדרך הטבע, זוג של טילים, זה היה בדרך הטבע, זוג דקן של טילים. הוא אמר לי, איזה בחור שהיה לו בעיה, אמר לו, דף דוח מחם נקה לי בדרך הטבע, זוג דקן של טילים, למדור קוי בשם 70. בחור סיפר לו שיש איזה מישהו במשפחה עם בעיה, הוא אמר, צריך לעשות הרי כלי בדרך הטבע, זוג דקן של טילים, למדור קוי בשם 70, זה יפה בדרך הטבע. דרך הטבע. זה באמת נכון. שיגיד את הטילים, כל הטילים, שיגיד לי יד הסרב, שמזם את יד הום קודש. דרך הטבע, הקלי בדרך הטבע. זה הקלי בדרך הטבע. זה מרשו. כותב את זה. כל בחור בסרסנטי שיחשוב שדרך הטבע זה שמשיח מגיע, זה נפלא שבנפלא, זה דרך הטבע, זה דבר טבעי. בטוב שיט? יוד זין. התחלת, סינה התחיל, שהרב אמר את המים ומים רמים, שבס ומבורכים כיסב יוד זין. אז החליטו למעלה שיהיה מבצע סיני. סוף, נכון. אני לא יודע, חמישים. אני יודע שבס ומבורכים. מים רבים, טוב שניות זין. בסדר, זה לא משנה. אם יבוא, מה זה לא משנה? זה כן משנה. לא, מים רבים משנה, השנה לא משנה. תשמע, הקדוש ברוך הוא כל דבר עושה בזמן מסוים. טוב שניות זין, זה מים רבים של הרבה. מבצע סיני זה נשתל שלו, שנשתל שלו מהם. צריך ללמוד את המפה. מים רבים טוב שיהיו את זה? כן. פרשת? אוך, שבס טולדס, בורך עם הקדש כיסלב. אוך, אסלב. הרבה מסביר שם את ההבדל בין המים רבים הראשון בלכותית. לא. יש כזה מיימר, אבל זה בשנה אחרת. ביהודה לד. לא.
באיזה שנה? יותר מאוחר, יותר מאוחר, יותר מאוחר, זה בלמד חס. אתה מבין את ההבדלים בשני המים רבים. טוב שנזיין הרבי דיבר, אם יגיעו כל אום הסוילו ויאמרו מנס אל אחיסינו, ביום שידעו ברבו, נבנה לו למסירת נפש, ביום שיעמדו עליו גויג ומוגג, יאמר הקדוש ברוך הוא אוכס לנו קטן. צריך לדעת מי מסדר את הדברים, איך הדברים מסודרים. זה לא קורה פה. שנשתל שלו מהם, שנשתל שלו מהם, שנשתל שלו מהם. מי שלומד מים רבים י"ז יכול להכין מה היה במבצע סיני. אם יאהב ויקולו מסוילו על ישראל, יאמר הקדוש ברוך הוא אוכס לנו קטנה, יישא רעה ועצמיס. רבי דיבר בכה במיימר, שהקדוש ברוך הוא מתעורר באה ועצמיס. למרות שאומות העולם באים לעם ישראל, לא נותן להם לגוע בעם ישראל. יש הגוי שהרבי הגיע את המיימר. אני לא זוכר מי סיפר לי, יוס לייזמך, חנן יוסף, הגוין רב חנן יוסף. אז הוא למד בישיבה ממלחמת ששת הימים. אז הוא אמר לי, איך התחיל מלחמת ששת הימים? ישבו בזל ולמדו בסדר מיגלך, סידו שלא יודע. והודיעו לרב שלם חיים שהתחילו לשלוח, שולחים פצצות לירושלים, ירדן. אז הוא אומר שלם חיים באמצע סדר נקן מכה על השולחן. הוא אמר מדב זינג דמר, דמרי מסובינו מלכנו. פתח את ארון קדש, הגנו אבינו מלכנו על דמרי מסינג. הוא אמר לי, וככה התחיל שש סיום. תשמע, תשמע, תשמע איך התחילה המלחמה. שמעתי מגאון, גאון רב שרב, יחנה יוס לייזמך. גאון, יש גאונים שמתגלגלים, לא יודעים הם. היום הוא בארגנטינה. כן, בשליח, אדם בגיל 60 נסע לשליחות בארגנטינה. איזה 60? הוא נסע. כבר ב-70? 70, הוא כבר ב-70. נסע, תעורר לו פתאום לנסוע לשליחות, נסע לארגנטינה, שם הוא מפיץ תורה. אז הוא סיפר לי שמתי שהתחיל מלחמת ששת הימים, אז הוא היה בישיבה בתורה אל תרבוכה. אז אמרו למשפיע בישיבה לרב שלם חיים, שזורקים טילים בירושלים. טילים, לא היה? טילים, כן, אני יודע מה זרקו כתיר, צפצות. זה היה, סגמר פריילך, סגמר פריילך, פריילך, היה שמח. אז הוא אמר רב שלם חיים באמצע הסדר נתן מכה, פתח את ארון קודש, אמר צריך לנגן את הניגון של אבינו מלכנו ואל תרם מצניג. אמר, וככה התחילה המלחמה וככה הסתיים. פתח את ארון קודש, ניגנו באמצע הסדר אבינו מלכנו, ניגנו הניגון של אלתר רבי, זה היה ההתחלה של המלחמה. וסיים את המלחמה. זה היה, אם יש מלחמה, מה צריך לעשות? כפי אמר, כן, הוא שלא תראה בעין המלחמות. הכל סודר, הכל סודר, הכל הסתדר. הכל הסתדר. צריך לדעת איך זה מתחיל העניינים. זה לא מתחיל כאן, מתחיל למעלה. רוצה להגיע, וורט, וורט, וורט. אבורט, אבורט. חיים, חבר'ה, חיים. חיים. השבוע... אתה יודע מה פירוש משיח על פי טבע? חושבים שמשיח יבוא, אז הוא... הוא... יערוף את העולם. משיח יבוא... תשמע, אתה סוחב אותי בלשון, אז אני מדבר. אני מדבר. טוב שיש כאלו שסוחבים בלשון. כתוב בליקוט הדיבורים, תשמע, תשמע, אסקס ושמע, אתמול, ינק, אני מודה לך, אני מודה לך, אתמול הייתי, זכיתי להיות בנתיבות, עיר הקודש של המקובלים, מקובלים בארץ ישראל, רבי ישראל אבו חצירה, קדוש, הייתי בהתוועדות של איציס קיסלב, מאות אנשים, מאות, מאות, לא יודע, 300, 400, זר מלא יהודים. אז דיבר יהודי שהיה קרוב לבבא סאלי, קוראים לו רב מוישה אדרי. לא, אח של החתן. רבי אשר החתן, סיפר כמה סיפורים, גם היה רב מוישה אדרי. אני מספר מה ששמעתי ממנו אתמול, שמעתי איזה פעם, אתמול שמעתי את זה ממנו.
תזכיר לי איפה אני אוחז. לא, אבל לפני זה. יאללה. ליקוד דיבורים. מה בליקוד דיבורים? תזכיר לי. צריך לדבר. אי אפשר לשמור את הסודות. אי אפשר. כמה אפשר לשמור? כמה יכול להתאפק? גבול. 2 בלילה. מספיק כמה יכול להתאפק. אז אתמול רבי שדרי, אז האח שלו כיבד אותו שיספר מרבי ישראל אבו חצירה. ההתוודות היה מרחק 2 דקות מהציון, מהבית כנסת שלו. אז הוא אמר ככה, הוא אמר שכל פעם שהיה התוודות של הרבי שידור, הייתי יודע, ב9 בלילה, פה היה ב4, הוא היה מגיע בבוקר לספר לבבא סאלי מה הרבי דיבר בהתוועדות. ותמיד היה, מה עוד? שואל אותו, מה עוד? אז פעם אחת הוא אמר לבבא סאלי, אז הוא אמר לו, אתה מספר לי מי זה? אני מכיר אותו לפני שנולדת, כשהייתי במרוקו, הוא שלח לי מכתבים, אני שלחתי לו, מה אתה מספר לי מי הוא? אל תספר לי מי הוא, אני יודע מי הוא. כך הוא אמר. בקיצור, פעם אחת אחרי שהוא סיפר לו, היה איזה התפעה, הוא אומר, הוא לא זוכר איזה היה, שבט, יוטיס קיסלר, הוא בא אליו מברוש, בברוש היה שמו שידור, הוא הגיע אליו על הבוקר, הדרי היה בברוש, שמע את ההתוועדות, והגיע מברוש, זה יישוב בדרום, נסע לנתיבות, ובבוקר הוא הגיע אליו בסלי ב8-9, לספר מה הרבי דיבר בהתוועדות. הוא דיבר, הוא שואל אותו, מה הרבי דיבר, מה הרבי דיבר, והוא מספר לו. אז הוא ראה שהבבא סאלי היה בכזה עת רצון, הוא מספר מה שהוא סיפר אתמול. הוא אמר, הוא היה בכזה מצב רוח, כזה פתוח, וככה שאל אותו, מה עוד, הוא אמר, מה עוד, מה נגנו, התעניין. אז הוא אמר לו, תגיד לי, למה הצדיק, אז הדרי הזה שאל, למה הצדיק לא מגיע לארץ, למה הוא לא בא לארץ הקודש? אז הוא אמר אתמול ברבים, אני חוזר מה ששמעתי אתמול בלילה. שמעתי זה הרבה פעמים, אבל פעם ראשונה. מוישה. גם ישר וגם מוישה היו אתמול בהתוועדות. בנתיבות. אז מוישה הוא אמר ככה. עכשיו בסלי אמר לו, תדע, ארץ ישראל זה בחינת לבנה. כי הלבנה יש בה שינויים. ארץ ישראל בזמן הגלות היא בחינת מלכות, בחינת לבנה. בלבנה יש כיסוי, העלם, במילואה, זה לא כל הזמן אותו דבר. ארץ ישראל היום יש בה שינויים, היא לא כמו שצריכה להיות ארץ אשר הנה השם אלוקיך בא, זה גלות, יש מצבים שונים. שמש אין בה שינויים. משה רבינו, פני משה כפני חמה. הארץ היא לבנה. מכיוון שהארץ בזמן הגלות ויש בה שינויים, משה שהוא פני חמה שבו מאיר אחדות השם בלי שינויים, לא יכול להיכנס לארץ. בזמן הגאולה, שגם הלבנה תתחבר עם החמה, והיה אור הלבנה כאור החמה, וארץ ישראל לא יהיה בה שינויים, אלא יאיר בה השמש, אז הצדיק שהוא פני משה, יוכל להיכנס לארץ ישראל. עד כאן דברי קודשו, שאתמול שמעתי מבעל המעשה ששמע מפיו. והוא שהוא סיפר את הסיפור, הוא אמר... מה? אני מספר מה שאמר אבא סאלי, שאלות, תשלח לו בדואר, יענה לך, לא יענה לך, יותר טוב. אני מקווה שהוא לא יענה לך. אני מתפלל שלא יענה לך. השאלה אם לא תוכל להירדם הלילה. זה. אם תירדם בקלות הלילה, זה לא שאלה. שאלה זה מה שמטריד אותך ואתה לא נרדם. אם מטריד אותך הצ'קים בבנקים, זה מטריד אותך. אם זה יטריד אותך היום בלילה, בעזרת השם יבוא אליו בחלום, רבי ישראל אבו חצירה, וישב את ליבך. אבל ביודעי ומכירי כאמינה, שאתה תירדם הלילה בלי בעיות. אז ינוח נפשו, תנוח דעתו. שואלים שאלה, למה? כן, לא יודע. אני מספר לך סיפור, מה אתה שואל שאלות? יש לך קש, שפה מייסס.
הוא אומר לך שזה פני משה וזהו. אתה שואל, הוא לא ידע שהרבי הריאץ היה בארץ? הוא לא ידע את זה? אני צריך לספר לו את זה, אבל זה מה שהוא אמר. לא יכול להסביר, אני יכול להסביר את הצדיק? לא יכול להסביר, לא יודע להסביר אותו. לא יודע ולא רוצה להסביר, לא מעניין אותי הסברים. אני יודע מה שהוא אמר, ואני גם לא יכול להגיד שאני מבין מה שהוא אמר 100%. לא, אני חוזר על מה ששמעתי אתמול מאדם ששאל אותו והוא ענה לו. להתעמק בזה אפשר להתעמק, להתוועד על זה אפשר להתוועד. לא מחפש שאלות, מחפש תירוצים, לא מחפש... אבל יש אמרה, אומרים אמרה, שם שאלות, לא שם שאלות. עד כאן לישנה קמה, עכשיו לישנה בעשרה. תשמע, שקט. רגע, שקט, שקט, שקט. עכשיו לישנה בעשרה. אתה שואל, למה פלוני כן ופלוני לא? אני לא מבין איזה שאלה. זה פלוני? כן, זה פלוני. זה הרבי. אבל זה פלוני! זה הרבי של... זה הרבי... אבל לא זה שמעת את התשובה. מבין. מוישה רבינו זה ארון? מוישה רבינו זה ארון? ארון זה רוידף שולם ואוהב שולם, ומוישה זה לא רוידף שולם ואוהב שולם. לא! מוישה זה אמס. לא, הוא לא רוידף שולם ואוהב שולם. עיקב הדין נסעור. הוא לא רוידף שולם ואוהב שולם. לא מסתדר לך? תסתדר עם מוישה רבינו. לא, הוא לא רוידף שולם ואוהב שולם. ואיף כוי שכל ביס ישראל זה ארון ולא מוישה. ואני לא צריך לתת מחמאות על מוישה. כי מוישה הוא אמס. פחינס. חוכמה זה לא בינה. ובינה זה לא מלכוס, ומלכוס זה לא חסד, יש עשר ספירס. אתה שואל למה זה כן ולא זה כן? כל צדיק זה ספירה, וכל צדיק הוא אור אלוקי, ואני לא מבין בספירס, ואתה לא מבין בספירס. אז כל ספירה יש את העניין שלה. הרבי הריאץ הוא ספירה אחת, והרבי זה ספירה אחרת, זה נשום מאחרת, ואין שאלה מצדיק על צדיק. פעם ראשונה שאני שומע שהרבי הריאץ זה ספירה אחרת. אז עכשיו תשמע ברור, הרבי הריאץ זה ספירס היסוד, והרבי זה ספירס המלכוס. ככה אמר הרבי נשמור זעיתנו. הוא אמר שהרבים הולכים בסדר הספירס. הוא אמר הבעל שם טוב זה כסר. המגיד זה אריך. אל תראה בזה חוכמה. והוא מנה את הספירות. כל רבי יש לו את הספירה שלו. יש את העניין שלו. הרבי ריאץ זה לא הרבי. תקרא סגנון של שיחה של הרבי ריאץ ושיחה של הרבי. זה אותו סגנון? סגנון שונה לחלוטין. לחלוטין. הרבי היה דבוק ברבי ריאץ, דבוק. הסגנון של השיחות של הרבי שונה לחלוטין משל הרבי ריאץ. הרבי ריאץ זה קודש קודושים, והרבי זה קודש קודושים. זה ספירה אחת וזה ספירה שנייה. כל ספירה מנהלת את העולם לפי העניין שלה. הרבי רש"ב זה לא הרבי ריאץ. תיקח ממון של הרבי ריאץ והרבי רש"ב. הרבי רש"ב אמר, אני הכי דבוק באבא שלי הרבי מהרש"י. ממנו לקחתי את הכל. תחפש מכנה משותף במאמורים של הרבי מהרש והרבי רשם, לא תמצא. לא תמצא! רבי מהרש, כל מיימר, עשרות מדרושים, ויש לו אמר, הרבי רשם לא מזכיר שום מדרש. שום מדרש, כמעט, כמעט. הראה טיף אכסידס, טיף אכסידס. עוד מדרושים. הוא אמר, יחופונה לגינומן, ממי לקחתי הכי הרבה פונטטו? הקשר בינו לבין האבא בסגנון של המאמורים לכואב זה על זה. לא אני אומר ככה, בין חומש למיקרו שילמד דרושים של הרבי מהרש, דרושים של הרבי לשמור סעידן, זה משהו אחר לגמרי. הדרושים של הרבי רשם, של הרבי, כל רבי זה סביר אחרת, זה דור אחר, עניין אחר, סגנון אחר, זה בסדר הספירס. זה עניין, זה גיל הלכות. יש כל עניין דור, כל דור יש את העניין שלו. אין שאלות. אנחנו מדברים בסגנון של אבאי ורובד. אבאי ורובד דיברו באבאי ורובד. יש אי גילוי אור לקי היום. הבעל שם טוב דיבר כמו אבאי ורובד? לא! לא! פיירוש לא. דיבר משהו אחר לגמרי. כן, כי זה מה שנתנו לו לגלות אלוקות. הוא לא דיבר. לא דיבר ביעל כגם, ולא דיבר ביוש עלי מדעס. את גירת סיפור עם איסס. בעל שם טוב. יש גירת כאין שום סוגיה. תסתכל בקסר שם טוב, ורטלך מציפורי, מתמייסס, מתוורטר, דושת בעל שם טוב, למה הוא לא דיבר איזה פלפול? הוא לא דיבר, זה לא היה העניין שלו, הוא גילה אלוקות באופן אחר. רב חנינה בן דויסה ורב ירחם בן זקאי היו באותו דור, הם דיברו באותו סגנון. אין שום דמיון
ברמי יחם בן זכאי, חיים בן דויסה. חיים בן דויסה אומר, כל שירוס יקדמס לחוכמוסי, חוכמוסי מסקיימס. אין בכל השס עניין הלכתי מחיים בן דויסה. עניין אחד. רבי יחם בן זכאי שהיה לו בן שחלה, הוא שלח חיים בן דויסה. מעתה נשיא הסנהדרין, חיים 120 שנה, לא מדבלים את, כתוב בספרי שהוא היה בדוג מזמי של רבינו. אמר, אני לא יכול להתפלם לבן שלי. תסתכל בשעס, חיים לבן דויסה. איזים בקרניים, הוא ידע לעשות קונצים. יש לי שאלה. אם זה עניין אחר, זה חיים לבן דויסה, למה הרבי אמר שהרבי אשר הוא הנשיא הדור של היום? הוא הרבי שלו. הרבי שלו זה נשיא הרבי. הרבי שלו זה הרבי הריאץ. כאילו שהוא עניין אחר, ושבט אחר. זה הרבי שלו. זה הרבי שלו. ממנו הוא לוקח, וממנו הוא שומע מה הוא צריך לעשות בדור שלנו. ממנו הוא שומע מה הוא צריך לעשות בדור שלנו. כל הרבים זה ככה. אני לא מבין, פני מישה כפני חמו, פני ישוע כפני לבונה, כן מסתדר לך. ישוע ומישה זה אותו דבר. ישוע היה כובש, היה ציוני, אידיאליסט, קיבוצניק. מויש רבנו, ליום שזה זה, שהוא היה לוחם, טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה. מויש רבנו לימד תורה, והוא היה נער ליום שמתוך אוהל. אין הלכות מישוע, תקרא את ספר ישוע, אין מצווה ולא הלוכה ולא תקונה ולא מיני. יש מלחמות לכבוש את הארץ. נער ליום שמתוך אוהל. בן גוריון, אה? והוא היה דבוק בו, והוא היה דבוק בו, נער ליומיש מתוך האוהל, והוא היה נער ליומיש, והוא היה שונה ממנו בתכלית. כי כל דור יש את העניין שלו. זה אלוקות וזה אלוקות. זה לא סתירה. זה לא סתירה. יש זמן כל דבר. כל דבר יש את הזמן שלו, את העניין שלו. יש כל דור את העניין. איפה אנחנו אוחזים? איך הגענו לפלפול הזה? לפני הליכוד זה דיבורים, מה היה? לפני זה? שהסברת שערי בזה... בבסלי, נתיבות. בבסלי, נתיבות. למה יש לך? מה בבסלי? סיפרת, סיפרת ששמעת ש... אתמול. כן, אבל מה הליכוד דיבורים? תזכיר לי מה הליכוד דיבורים, מה? נו, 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 תגיד לי איזה בוא. שייך להרוס את העולם. או, או, כתוב בליכוד דיבורים. כתוב בליכוד דיבורים שהבעל שם טוב היה לו שמח, היה לו חיוך. שעם החיוך שלו הוא יכל לכבוש את כל עולם הזה. כך כתוב. ואת החיוך הזה הוא נתן למגיד, והמגיד נתן הזה לאלתר רבה. כשאלתר רבה יחייך את החיוך הזה, הוא יכול לכבוש את כל העולם. מה נזכרתי בזה? אתה שואל, משיח יבוא, למה אני מדרך הטבע? בדרך הטבע. אני לא יודע. אני יודע שאם מישהו מגיע ומגלה אלוקות, אם זה בדבר תורה, אם זה בסיפור, ואפילו אם זה בחיוך, הוא יכול לכבוש את כל העולם. תלוי מי מחייך ואיזה חיוך. קבולה בידינו, ככה רבי רייץ כותב, דבר שם טוב את גיאת השמיכו, את קנט איברנם את גנצה ואת מידם שמיכו. לא מסתדר לך. אני יודע שלא מסתדר. כתוב שהקדוש ברוך הוא בגאולה, הוא ישרוק, הוא יקבץ אותנו. לא מסתדר. הקדוש ברוך הוא ישרוק. אני חשבתי שהוא יגיד איזה פלפול בחסידות. יגיד, מה הם עושים? כתוב שכתוב, הוא ישרוק. אשר כלוהם והקפצים. הגמרא אומרת בחולין, שישבו שני המירואים, שמעו שריקה של ציפור, אז אמרו, אולי זה האשר כלוהם על הגאולה? אז השני אמר, אבל היא ירדה על הקרקע, אז זה לא שריקה אמיתית, כאילו, התפלפלו, האם השריקה היא שריקה נכונה או לא? חשבת על זה שהקדוש ברוך הוא ישרוק ויביא אותנו ביום ההוא איש ריק השם. לא מסתדר לך? תחפש אלוקים אחרים. האלוקים שלי ישרוק. הוא ישרוק והוא יקבץ אותנו. תקע בשופר,
הוא ישרוק, שזה אין גוואלדיק, ויגיעו גויים לבית המקדש. לא מסתדר לך? תחפש מקדש אחר. בבית המקדש שלנו יהיה גויים. הוא יתווכח אם יהיו ראשון או אחרון. לא אכפת לי שיעמוד ראשון. אני מפרגן לו. אבל אני מפרגן גם לגויים שיגיעו לבית המקדש. אתה מתכוון שיעמוד בתור גוי? לא, חס ושלום. הוא אמר לא יכול להיות, הוא לא ירצה לעמוד ליד הגויים. אל תעבוד ליד הגויים. אבל הקדוש ברוך הוא אומר, אני צריך אותם גם. לא מסתדר, נכון? היית רוצה להיות רק השטריימלך, ספודיקס, כל הפונים קנייצ'י, כיפות צרוגות, גם הם ידחפו שם ליד קדיש קדושים. הקדוש ברוך הוא מחכה לכל העמים. לא מסתדר לך? קלייב על האנדרגות. Yeah.
לפני שהולכים להגיד קריש משלמיתם למסור נפש ובאחות, הנקודה הפנימית שכל אחד מאיתנו צריך להתחבר לאדמו הזקן, זה דבר ראשון ללמוד חסידות באופן קבוע כמה פעמים בשבוע ביום השבת קודש בהוספה, לא ללמוד כדי להיבחן, לא ללמוד כדי להרשים, ללמוד עלי בדנפשי, ללמוד, לדבר, לספר את זה, לחיות עם זה, זה יוצקיס לב דבר ראשון. והמבחן שמה שלמדנו בחסידות פועל עלינו, שנפרוץ החוצה. מה הפירוש החוצה? אצל אחד זה השכנים בבניין, אצל אחד זה תלמידים, אחד זה אברכים. לא יכול להיות דבר טוב שאתה חי איתו אתה לא משתף אחרים. להיות שותף עם אלתרבה, הפירוש לקחת אחריות על מה שאלתרבה מדבר ומבקש, מתחנן. אלתרבה מבקש שנעבוד את השם בידיעה, בשמחה ובפנימיס. וזה בא לידי לימוד, חשיבה, התעמקות בדברים, כל אחד לפי דרגתו. והמבחן שאתה מתעמק בדברים, שאתה חייב לפרוץ החוצה. זה לא יכול להישאר אצלך. אם אתה שמח בדבר, אתה מקנה את זה לאחרים. אם אתה בדבר ואתה לא שמח, אתה מצליח להגביל את עצמך. כשהדבר תופס אותך, אתה יוצא החוצה. למי? לדלת אמא שלך. כל אחד לפי עניינו ויכולתו. זה שיש עדיין שאלות וקושיות, כיוון שנמצאים בזמן הגלות, עדיין אחוי שכיחה זה ארץ, והרוף אלו מביא השאלות, מותר שיהיה שאלות. שאלה אמיתית, אם אתה רוצה לדעת אם זו שאלה, זה מטריד אותך לפני השינה, אתה לא יכול להירדם. אם זו שאלה שזו שאלה, זה לא מטריד אותך, אתה נרדם בקלות, זה שאלה, אבל זה לא נקרא שאלה. שאלה זה דבר, אדם מחתן בן, הוא בלילה חושב איך להשיג הלוואה,
שאלה שמטרידה אותו. יש שאלות אחרות שהן שאלות, אם אני אבין זה יוסיף לי, אם אני לא אבין זה לא יוסיף לי. לאו דווקא אם אני אבין אני יותר שומעים ויותר מעדר במצווס. אני אקנה ידע מזה. בסדר, לא הכל אפשר להבין, אבל מה שברור, שהאלתרבה רוצה שנהיה שותפים על הכוון העליין, ובלי ללמוד חסידס עלי בדנפשי, ואם פלוני לא מת ואומר שהוא לא מרגיש שותף, העצה הייעוצה והעבודה הנדרשת לפעול עם הזולס, פשוט כמשמוי, ובזכות זה שהוא יפעל עם הזולס, האלתרבה אמר, נעשי מויכה וליבוי זקים אלף פעמים כוחו. הצמח צדק אמר, תרזי דעות ניש מגזים גמל. מה שאתה בשעה יכול להבין, שבאלף שעות תבין בשעה. וזה אבוידה. והכי קשה היום להתעסק עם הזולת. לא בא לך ולא מתחשק לך לצאת מהדלת דמס שלך, לצאת מהמסגרת שלך, זה אבוידה שלמו, בסבלנות. להקשיב לשני, לשמוע מה שהוא שואל, כן לעניין, לא לעניין, לעשות להסביר לו, לדבר איתו בסבלנות, להביא אותו, זה לא פשוט, זה עבד פנימיס. בזכות שמקרבים יהודי שני, השם מקרב אותך. יש טעות אחת, ביטל תירה זה אוים ונירה. שוכחים שיהודי שני זה הקדוש ברוך הוא. ישראל הורייסה וקודשו בריך הוא כל אחד. באותו התלהבות שמתלהבים ללמוד תורה, צריך שיהיה התלהבות להתחבר ליהודי שני. כי ישראל הורייסה וקודשו בריך הוא כל אחד. אותו רצון שיש לך ללמוד עוד תספס, שזה מבורך, כך צריך להיות. אותו רצון שיהיה להיות לך להתחבר לעזור ליהודי שני. כי התספס ויהודי שני שניהם אלוקות. ובחסידס מבואר שיהודי שני מאיר בו אלוקות יותר מהתספס. כי כתוב בתון דבי אליהו, ישראל ותירה איני ידע מה קודמו, שהוא אמר דבר אל בני ישראל, אמר בני ישראל, ישראל קודמו. בשכות המשולש, שישראל הרייסה וקודש בריך הוא כול אחד, אלוקות בין שומס ישראל יותר. כשאתה מקשיב ליהודי, אתה מעזר לו, אתה מאיר לו עניין בניגלו בחסידס, או בגשמיס, עוזר לו באיזה עניין, אתה עוזר לקודש ברוך הוא. אלתרבה אמר, שאלו אותו מה יותר נעלה, אבס השם או אבס ישראל. אמר אלתרבה שאבס ישראל זה יותר מאבס השם. הוא אמר, הקדוש ברוך הוא מוכל על אבס השם, אבל הוא לא מוכל על אבס ישראל. ככה אמר אלתרבה. אפשר לסמוך עליו, לא יבישה סתחק. וכתחילה. הקדוש ברוך הוא לא מוכל על אבס ישראל. מה הפירוש שאתה אוהב יהודי? שאתה מביא אותו לשיעור סידס, שאתה מניח את התפילין, שאתה מקשיב לו, אתה מדבר איתו, אתה מורר לו את הלב, זה אבס ישראל. יהודי שני שאשתיק אלוקוס. ישראל רייסו קודש בריך הוא כול אחד. תסקיס לב, זה הזמן להתגייס, להיות שותפים, להיות שותפים. שותף לא מוותר על כלום. גם על גוי הוא לא מוותר. כי זה מעמית לסימוצוי, נמצאו כל הנמצוא. הוא לא מחפש גוי. אבל אם בא לו גוי, הוא מדבר איתו אחדוס השם. חיים לחיים, ספדו יש פעילס, שיוצאים מיוצס כיסלם. מחר זה חוף כיסלם, לא אומרים תחנו, מתפעדים. צריכים לקחת מיוצס כיסלם, עניין לפועל. פועל ממש, למדת מסור פורים, כי המייסה הוא איקר. חיים לחיים. ברוך האחרון, פרקס המוזן. Thank you.